Hai Tamam. אני לא רואה, תמר. עכשיו אני רואה. הנה, אני פה. הנה, אני רואה. טוב, בסדר, זה עובד. מעולה. טוב, בסדר, אז אני אחזור. תודה. להתראות. היי רינה. היי רותי. היי אנג'לו. שיהיה לנו בהצלחה. רינה, אהלן. אני מתלבט אם להיות עם אוזנייה או בלי תוך כדי, אני רוצה שתגידו לי איך שומעים יותר טוב, בסדר? אוקיי. עכשיו אני עם אוזנייה, פשוט לא כל כך נראית. אז עכשיו זה עם האוזניות. עכשיו זה עם המיקרופון של המחשב. שנייה, אנג'לו, אתה יכול שנייה להוריד את המוזיקה שאני אשמע? עם האוזניות זה נשמע הרבה יותר טוב וחזק. אני לא מתח משום מה עכשיו. נראה, לא העביר לי לרמקולים של ה... אבל אני חושבת שהאוזניות היה יותר טוב. האוזניות היה יותר טוב, יותר נקי? כן. כן, זה נשמע יותר חזק. בסדר, יש לי זה גם, זה הייתה אוזניה אחת, אם נשים את שתיהן, שזה עוד שני מיקרופונים, זה יהיה אפילו עוד יותר טוב. מעולה. בסדר. תודה. Thank you.
Thank you.
Thank you.
שלום לכולם. ערב טוב לכל המשתתפות והמשתתפים, חברי הפאנל, מי שצופים וצופות בנו בבית, וכמובן כל השותפים ליצירת סדרת המפגשים שלנו, הנורמלי החדש בצל הקורונה, בין שגרה לחירום. אני דוקטור סגית מור, מהפקולטה למשפטים באוניברסיטת חיפה, בראש המרכז הבינלאומי לבריאות משפט ואתיקה, אשר שם לו למטרה לקדם את השיח הציבורי, המקצועי והאקדמי בתחומים הללו. שותפה לנו חברת ינסן, ג'ונסון אנד ג'ונסון, שבזכות שיתוף פעולה פורה ומהנה עמה, התאפשרה לנו הוצאת חזון הסדרה הזאת לפועל. התכנסנו היום לדון באחת הסוגיות המורכבות והבוערות שמגפת הקורונה זימנה לנו, סוגיית החיסונים. הרבה תקוות נתלות בחיסונים, ואיתן גם חששות ואתגרים. פיתוח חיסונים, תהליכי אישורם ודרכי מתן חיסון או כפיית חיסון, הציבו מאז ומתמיד דילמות ואתגרים לעוסקים ולעוסקות במדע, רפואה, משפט וביואתיקה. בין היתר שאלות הקשורות באתיקה של ניסויים רפואיים בדרך ליצירת חיסון, בבטיחותם של חיסונים, והתנגדויות שונות לחיסונים מקרב קבוצות שונות בציבור. מגפת הקורונה הציבה אתגר מיוחד וצמצמה את פרק הזמן שבין פיתוח החיסון, הניסוי, האישור וההפצה לזמן בין פחות משנה. ומכיוון שהמחיר עד כה היה גדול, בין אם בנפש ובין אם ביחסים המשפחתיים והחברתיים או בכלכלה ובפרנסה, הרי שהציפייה לחיסונים מגלמת בתוכה את הכמיהה לנורמלי הישן. לחזור לחיים הרגילים שהיו מוכרים לנו, ולנהל את שגרת יומנו ללא חשש וללא הגבלות יתרות. בתוך התהליך המהיר הזה, חווינו שינוי תחוף בסוגיות שעומדות על סדר היום הציבורי. מה שחשבנו שיהיה הנושא של הפאנל לפני חודשיים, בשלב הספקולציות, האם בכלל יהיה חיסון, הוא לא מה שחשבנו לפני שבועיים או שלושה, כאשר חשבנו איך לגרום לאנשים להתחסן, או מה שחשבנו לפני שבוע, כשהשאלה הייתה ויודנה, מהם סדרי העדיפויות בחיסון. לפני יומיים עסקנו כולנו בשאלת המשמעויות האתיות של ההסכם עם חברת פייזר. כל השאלות האלה לא נעלמו, אלא נערמות אחת על גבי השנייה ומעסיקות אותנו בעת ובעונה אחת. בפאנל היום נבקש מהמומחיות והמומחים שהצטרפו אלינו, לעזור לנו לחשוב מהן השאלות החשובות באמת, שצריך לשאול מעבר למסכי האשן והתנודות בשיח. חברי הפאנל שלנו הם גברת לירון זוהר, מנהלת תחום תוכניות לאומיות, חטיבת טכנולוגיות רפואיות, מידע ומחקר במשרד הבריאות, פרופסור רון דיסקין מהמחלקה לביולוגיה מבנית במכון ויצמן למדע, דוקטור ארנון קרן מהחוג לפילוסופיה באוניברסיטת חיפה, דוקטור אורי לרנר, מנהל מקצועי של עמותת מדעת, מדע ומידע למען בריאות המשפחה, ודוקטור עורך הדין מאיה פלד רז, ראש המגמה לבריאות הקהילה בבית הספר לבריאות הציבור באוניברסיטת חיפה, וגם יו"ר ועדת האתיקה של המרכז הרפואי בני ציון. אבקש מכל אחת ואחת מכם להיות תמציתיים, אפנה אליכם בסבב ראשון של שאלות, ולאחר מכן נחזור אליכם לסבב שאלות שני, תוך כדי אני פונה לקהל להעלות שאלות בצ'אט. אנחנו לא נפנה לקהל להעלות שאלות בקול, בעל פה, אלא נבקש מכם לכתוב לצ'אט את השאלות שלכם, ואנחנו ננסה לתת מענה תוך כדי או אחר כך בסבבים של השאלות. אני רוצה להזכיר שיש לנו תמלול חי למי שמעוניין או מעוניינת מטעמי נגישות או נוחות, אפשר ללחוץ למטה על הכפתור של ה-CC, של ה-Closed Caption, ולקבל את הכתוביות. ואני רוצה להתחיל עם גברת לירון זוהר, מנהלת תחום תוכניות לאומיות, כפי שהצגתי אותה ממשרד הבריאות. לירון, מה את יכולה לספר לנו על ההיערכות והתמודדות של מערכת הבריאות עם האתגרים שהזכרתי עד עכשיו? מה בעצם האתגרים המרכזיים איתם מתמודד המשרד בעת ההתארגנות לרכישת החיסונים, למתן החיסונים, גם מבחינת רגולציה, לוגיסטיקה, אתיקה,
ומה האתגרים המרכזיים שאת רואה היום כאשר מבצע החיסונים נמצא בעצם בעיצומו? אז קודם כל ערב טוב סגית, ערב טוב לכולם. אני אשמח אם אני תתני לי אפשרות רק לשתף את המצגת, ואני אתייחס לדברים ש... בבקשה, את יכולה. סלחו לי רגע. אין בעיה. מסתדר? אני פשוט לא מוצאת את המצגת שפתוחה. רגע. ניסיון אחרון. All files, אנחנו לא רואים את זה כי יש יותר מדי מסמכים פתוחים. הבנתי. מאוד יכול להיות. זה הסיפור דקה. מעולה. מצוין, אוקיי. סליחה על ה... על הסוגיה הטכנית. טוב, אז קודם כל את ככה הזכרת בכמה משפטים את האתגרים המרכזיים, ואני חושבת שהאתגר הכי משמעותי זה מה שאמרת על העובדה שכל יום הדברים משתנים. אין לנו באמת יכולת להעריך לטווח רחוק את הדברים, ואני חושבת שזו ההתמודדות הכי קשה שלנו בחטיבת הטכנולוגיות הרפואיות שרגילה לקבל החלטות על סמך evidence based medicine, והיינו בעצם צריכים להתמודד עם עולם של אי ודאות מאוד מאוד גדול. אני באמת אעשה את הדברים כמה שיותר קצר, אני אשתדל לגעת בדברים שבסוגיות שהעלית. אני חושבת שיש המון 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 אתגרים, ואני בחרתי שני אתגרים ספציפיים להתמקד בהם, אבל אני חושבת גם שחשוב לומר שאנשים במערכת כולה וגם בחטיבת הטכנולוגיות הבינו שהחיסונים זה הגיים צ'יינג'ר, והוא יוציא אותנו למרות הקושי והאתגרים שיש, הוא יוציא אותנו בעצם אל האור ובחזרה לשגרה שכולנו אורגים אליה. אז בעצם שני האתגרים המרכזיים שאני רוצה להתמקד בהם, זה אחד, זה כל הנושא של מבצע הרכש בעולם כזה של אי-וודאות, ואחר כך ממש בכמה משפטים קצרים על המעבר בין הרכש לביצוע, כי פשוט רוב העשייה שלנו בחטיבת הטכנולוגיות ליפתה, בגלל שאנחנו עוסקים ברגולציה של טכנולוגיות רפואיות, את הנושא של הרכש עד ההגעה של החיסונים לארץ, ופחות במבצע בפועל, אבל יש לי גם כמה דברים לומר על הדבר הזה. אז כמו שאמרת, פיתוח של חיסון של טכנולוגיה רפואית אורך המון זמן בדרך כלל בעולם רגיל. אנחנו יודעים שהסיכוי לסיום הפיתוח משלב הרעיון, הפרה-קליניקה, קליניקה וכו', ועד ההגעה של הטכנולוגיה לשטח, הוא לא גבוה כל כך, אנחנו לא באמת מצליחים באחוזים מאוד מאוד גבוהים להביא לשוק טכנולוגיות רפואיות חדשות, וזה משהו שהיה לנו ברקע כשראינו את כל הפורטפוליו של הטכנולוגיות שנמצאים כרגע בפיתוח, ובאמת היו לא מעט טכנולוגיות שכבר התקדמו בשלבים כאלה ואחרים של חיסונים, של פיתוח החיסון, כאשר בפאזה השלישית, שזה הפאזה הרלוונטית לאישור חירום, לאישור בכלל של חיסון, היו מעט מאוד חברות שהגיעו לשלב הזה בזמן שדנו וחשבנו על איזה טכנולוגיה, איזה חיסון אנחנו נצרף לפורטפוליו שלנו. אנחנו גם יודעים ברקע שהביקוש לחיסונים הוא מאוד גבוה בעולם, יש מרוץ לרכש שכולם בעצם נכנסו אליו, כל המדינות שיש להם את היכולת, וידענו שכל חיסון שלא נרכוש ל-2021, אנחנו בעצם נעבור לתור ל-2022, ואנחנו נמצאים באיזושהי נקודת זמן של צורך לקבל החלטות, למרות שלא היה לנו את כל המידע. אז בעצם אנחנו רכשנו הזדמנות,
כאשר ההזדמנות הזאת באמת לא ידענו איזה מהטכנולוגיות שהוגשו לשולחננו, או שאנחנו יותר נכון ניגשנו לחברות, שזה גם סוגיה, הרבה פעמים אנחנו כמי שאחראי על הכללת טכנולוגיות חדשות בסל, רגילים לזה שהחברות רודפות אחרינו ורוצות להיכלל בסל, ואנחנו בעצם היינו בסיטואציה שאנחנו צריכים לרדוף אחרי חברות. ובעצם גם אנחנו וגם החברות בסיטואציה שאנחנו לא יודעים האם הטכנולוגיה שהם מגישים תסיים את כל התהליך, האם החיסון שלהם יהיה יעיל או לא יעיל, האם יש להם יכולת לייצר את הטכנולוגיה בקפסיטי שמספיק, לא נדבר על העולם, אבל אפילו לישראל, אנחנו לא יודעים אם יצליחו לייצר את החיסון הזה, האם הם יעברו את כל האישורים הרגולטוריים וירשמו וכו', והם מכרו לנו חתול בשק. אבל ידענו שאם אנחנו לא נקנה את החתול בשק, לא יהיה לנו חתול ב-2021. ולקחנו את הסיכון, כאשר תמיד אנחנו הערכנו אותו אל מול הסיכון האלטרנטיבי של תמותה מאוד גבוהה, של סגרים, שגם לזה יש ערך כלכלי, בריאותי, חברתי וכו'. אז היינו צריכים לעשות המון איזונים, כאשר המטרה שהוגדרה לנו להנגיש את החיסון לכלל אזרחי מדינת ישראל, וידענו ברקע שנצטרך כנראה לתעדף, וכיוון שהביקוש מאוד מאוד גבוה וההיצע כנראה יהיה הרבה יותר נמוך, ופה יש סוגיה אתית, אבל זה ועדת, לא רק אתית, גם קלינית וכולי, אבל זה ועדת החיסונים והצטם ש... עסקו בזה ופחות אנחנו. אז מה שבאמת אחד הדברים הראשונים שעשינו זה להקים צוות רב תחומי, בין משרדי, שעוזר להעריך את החיסון במספר היבטים שהיו חשובים לנו בשביל לקבל את ההחלטה. זה ייצר אתגר בפני עצמו, כי אז היה ריבוי דעות והמון ויכוחים, שאני חושבת שבסופו של דבר היו נכונים לתהליך ולקבלת ההחלטות. במשפט אחד על המורכבות שציינת גם סגית, על התהליכים הרגילים לעומת תהליכים בזמן משבר, בזמן מגפה, אז הפיתוח אורך זמן, בדרך כלל בשלב רגיל, אז אחריו יש את הניסויים הפרה-קליניים, אחרי שזה מסתיים, מתחילים הניסויים הקליניים, רק לאחר מכן החברה מתחילה לייצר, אחר כך מתחילים את הרישוי, רכש, מתן, סליחה, הערכות בשטח, השיווק, ובסופו של דבר שימוש בטכנולוגיה בשטח. זה תהליך תורי מובהק שלוקח המון זמן. במגפה בעצם כולם, כל הגורמים השונים עבדו במקביל, גם הפיתוח, גם הניסויים קליניים וגם הרכש שנאלץ ליצור תהליכים במקביל לניסויים קליניים וכל מה שהסברתי על זה שלא היה לנו את המידע בשביל קבלת ההחלטה. מה ישראל הביאה לתוך השולחן בתוך המרוץ העצום הזה לרכש החיסונים, למה בעצם החברות נתנו לישראל בהסכמי רכש את היכולת לרכוש את החיסונים שלהם, מכמה סיבות. אחד, החברות לא מחפשות רק את ההיבט הכלכלי, הן מחפשות גם חברה אחראית, בעצם חברה שנותנת מענה, למשל כמו שישראל נותנת מענה סוציאלי, היה חשוב להם לראות מדינה שמאפשרת מתן חיסונים גם לחסרי מעמד למשל, וגם הוכחנו שנתנו טיפולים לחסרי מעמד במהלך הקורונה, זאת אומרת היה לנו איזשהו בסיס לטענה הזאת. בנוסף, כמו שציינת סגית, גם הנושא של הענות, את דיברת על העובדה שיש מתנגדי חיסון, אבל בישראל, יחסית למדינות אחרות בעולם, אנחנו מדברים על מתנגדים, אחוז מתנגדים יחסית קטן, ישראל ידועה בזה שהענות לחיסונים בשגרה למשל היא מאוד מאוד גבוהה, ויחסית אנחנו רואים גם עכשיו הענות גבוהה, וזה היה חשוב גם לחברות. בנוסף, כמובן, ליכולת שלנו באמצעות הקופות, ולכן באמת אפשר לראות את המבצע שהוא נחשב מבצע מאוד מאוד מוצלח בעולם, שמתקנאים בישראל על איך שהוא מתרחש.
כדי לתת מענה בעצם לכל הסוגיות והאתגרים שכבר ככה נגעתי בהם, ישראל פעלה בגישה רב ערוצית. מה זה אומר? גם השקענו בפיתוח מקומי, גם עשינו עסקאות רכש דו צדדיות, היה מאמץ דיפלומטי שלפחות בהיבט של ההצהרה הוביל לכמה הצהרות חיוביות, ובמשפט אחד קטן, אל מדינות, יש איזשהו מיזם בינלאומי שנקרא מיזם קובקס, ששותפים אליו ארגונים שונים, ספי, שנועד להתמודד עם מגפה קטלנית, WHO, וגבי, שזה ארגון שנותן בשגרה חיסונים למדינות שאין להם את היכולת הכלכלית לקנות חיסונים, ובעצם אנחנו הצטרפנו למיזם הזה בשלב מוקדם, מתוך הבנה שא', כדאי שיהיה לנו איזושהי תעודת ביטוח, ב', יש לזה, אני חושבת, גם הצהרה כללית של אנחנו חלק מהעולם, אנחנו חלק מהמאמץ והשותפות, ואנחנו שותפים לדיונים שמתרחשים שם. גם במשפט יש סוגים שונים של פלטפורמות לטכנולוגיות של חיסונים, אנחנו גם לקחנו את זה בחשבון בהיבט של בניית הפורטפוליו שישמש את האוכלוסייה בישראל, וניסינו, ואנחנו עדיין מנסים לרכוש ממספר פלטפורמות כדי שיהיה לנו מענה רחב יותר. אלה החברות שכבר סגרנו איתם עסקאות, אתם מכירים לפחות את הנושא של פייזר ומודרנה, אז יש עוד שתי חברות שעשינו איתם כבר חוזה, וכמובן כמו שהזכרתי, קובקס. האתגר הבא שאני ככה אגע בו גם במספר משפטים, זה הנושא של מעבר מרכש לביצוע. כמו שאמרתי, היה חוסר מידע מאוד גדול ועדיין קיים בדברים מסוימים, וזה באופן מאוד מאוד ברור מוביל לזה שכשאנחנו רוצים לתכנן מבצע בפועל, איך אנחנו מקיימים אותו, כשאין לנו למשל מידע על כמה חיסונים יגיעו, מאיזה חברות בכלל, איזה חברות יצליחו לסיים את כל התהליך ולרשום את החיסון שלהם, ובעצם לא היה לנו ברירה אלא לבחון מספר תרחישים, למשל שאנחנו נקבל חיסונים באיזשהו טפטוף, קצב של טפטוף שמתגבר, ספייקים של חיסונים, קצב אחוד או בבת אחת. ובעצם התחום הלוגיסטי נתקל בקושי מאוד גדול, כי אי אפשר לתכנן ככה מבצע חיסונים. אנחנו לא יודעים אם אנחנו חייבים לעשות את זה באופן מרוכז, אנחנו לא יודעים אם אנחנו צריכים לבזר את המאמץ, והיה הרבה דיונים, שלא לומר הרבה ויכוחים, עד שקיבלנו את ההחלטה לצאת למבצע חיסונים על בסיס הקופות באופן יחסית מבוזר, וזה היה מאוד מאוד מאתגר, וזה כבר המחשבות לאחר כך, זה השלב הבא. אז תודה. תודה רבה ללירון זוהר, אני חושבת שכמה ששמענו הרבה עד עכשיו עדיין חידשת לנו, אני חושבת שזאת הייתה הצגה מאוד באמת מסודרת על האופן שבו משרד הבריאות פועל, ואני רוצה לפנות לפרופסור רון דיסקין מהמחלקה לביולוגיה מבנית במכון ויצמן למדע, ולשאול אותך מה אתה יכול לספר לנו על היבטים המדעיים של פיתוח חיסון בזמן כה קצר, מהם האתגרים בהקשר הזה, ואולי גם ככה שאלה שעלתה לי תוך כדי הדברים, אני מקווה שיהיה לך מענה, מה המשמעות של זה שאנחנו בעצם עומדים בפני סיטואציה שבה יש מספר חיסונים, שאנחנו בעצם חברה שכל אחד או כל קבוצות שונות יהיו מחוסנות בצורות שונות בשנה הקרובה, אולי גם בעתיד. אז קודם כל, ערב טוב ותודה שהזמנתם אותי לדבר כאן היום. קודם כל, האתגרים המדעיים, אני חושב שחלקם הועלו במהלך השיחה הקודמת על ידי לירון זוהר. בדרך כלל פיתוח של חיסון זה תהליך מאוד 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 ארוך, ובאופן מסורתי זה גם תהליך שדורש הרבה מאוד משאבים, ובדרך כלל יש המון המון
החלטות או סוג של צ'ק פוינטס במעבר משלב אחד לשני, וזה בדרך כלל קורה בגלל מגבלות כספיות. מחקר זה משהו שהוא דורש הרבה מאוד כסף, ובדרך כלל כסף זה הגורם המקביל. דווקא עכשיו, כמובן לנוכח המגפה, הרבה חברות יצאו עם תמיכה כספית נרחבת מצד הממשלות ועם הבטחה כספית מראש, שתשפה אותם בעצם על כל ההוצאות שלהם במהלך הפיתוח, ואפילו הקמה של מפעלי ייצור במקביל לפיתוח של החיסונים. בגלל זה כל הדבר הזה הצליח בעצם להתרחש כל כך מהר. אז אני חושב שהאתגרים העיקריים הם קודם כל ההחלטה על הפלטפורמה, כי יש המון המון פלטפורמות אפשריות לפיתוח חיסון. יש את הפלטפורמות המסורתיות יותר, אלה פלטפורמות שנשענות על טכנולוגיה, אפשר לקרוא לה טכנולוגיה ישנה, אבל זו טכנולוגיה מוכחת שמשמשת אותנו בכל מיני חיסונים כאלה ואחרים. קודם כל, מהדבר הבסיסי ביותר, שימוש בווירוסים מוחלשים או מומתים, שזה אולי, זה ראשית ימי החיסונים, כמובן, אנחנו מדברים על, על טכנולוגיות חיסון כאלה, החל מייצור של רכיבים מסוימים של הווירוס, בין אם רכיבים חלבוניים, או ייצור של וירוסים שמציגים את מה שאנחנו רוצים לייצר כנגד תגובה חיסונית על פני השטח שלהם, ועד הטכנולוגיה הכי חדשה בעצם שהגיעה לידי ביטוי, אני חושב, עכשיו בפעם הראשונה, שימוש ב-mRNA בעצם לחיסון, שגם פייזר, גם מודרנה, בחרו בטכנולוגיה הזאת. עכשיו, אני חושב שזה לא צירוף מקרים שהם גם היו החברות הראשונות שקיבלו אישורים רגולטוריים, כי אחד הדברים, אחד היתרונות הבולטים בטכנולוגיה הזאת זה הנהירות שבה ניתן לייצר את החיסונים. בניגוד לפלטפורמות ישנות יותר שלוקחות יותר זמן ויש להם את האתגרים הטכניים שקשורים אליהם, הטכנולוגיה של mRNA היא טכנולוגיה מבטיחה מבחינת הפרודקשן שלה, קל מאוד לייצר את זה, קל מאוד לשנות את הטכנולוגיה הזאת, שזה גם כן חשוב לנו היום. אבל הטכנולוגיה הזאת הייתה טכנולוגיה על הנייר, זאת אומרת, ניסו אותה בצורה מאוד מאוד מוגבלת לפני כן בניסויים קליניים מאוד מאוד ראשוניים, אני חושב שזה לא התקדם מעבר לפייז 1 קליניקל טריאל, שזה בעצם הניסויים שאמורים להדגים את הבטיחות של הפלטפורמה ולא את היעילות שלה בהשגת המטרה שהיא אמורה בסופו של דבר להשיג. וזה היה הימור, ואני חושב שההימור הזה די השתלם, כי אנחנו ראינו תוצאות די למעשה מדהימות, של, גם של פייזר, גם של מודרנה, הרבה מעבר למה שציפינו בהתחלה. רק כדי לסבר את האוזן, ה-FDA הציג רף שממנו ועלה הם יהיו מוכנים לאשר חיסונים כנגד הקורונה, והרף הזה היה יעילות של 50%. ואנחנו יודעים שגם פייזר וגם מודרנה השיגו את הרף הזה בקלות, והם מתקרבים ליעילות של 100%, וזה לא פחות ממדהים. אז אני חושב שהרבה מהחסמים הרגילים שמלווים פיתוח של תרופות או טכנולוגיות רפואיות בימים רגילים, אפשר היה לדלג עליהם בפיתוח של החיסונים האלה, בעיקר בגלל המעורבות של המדינות שנתנו את הגב הכלכלי לפיתוח הזה, כי כסף בסופו של דבר מניע את כל התעשייה. עכשיו, צריך לציין שמעבר לכסף, החסמים האחרים שבעצם הכבידו על הפיתוח ועדיין מכבידים על החברות האחרות שבחרו בטכנולוגיות קצת שונות, זה הרגולציה בעצם. וכאן אולי זה נושא שכדאי לחשוב עליו ולדון עליו, איפה נמצא האיזון בין הרצון שלנו לקדם טכנולוגיות מהירות, כמה שניתן כדי להתמודד עם מגפה עולמית, שיש לה מחיר כמובן קטסטרופלי, כמו שאנחנו חווים היום, לבין הרצון לשמור על בריאות הציבור ולא לקדם טכנולוגיות שיכולות לא להועיל במקרה הרע ולגרום אפילו נזק במקרה הרע יותר. אז
חושב שבסך הכל הרגולציה כאן הייתה יחסית מהירה, וגם לכאן צריך לזכור שככל שרגולציה מהירה יותר, אז זה מעלה יותר ספקות בקרב הציבור, ואחר כך יכול להתרגם לחוסר רצון של הציבור לצרוך את הטכנולוגיות האלה, אז זה גם כן סוגיה שצריך לזכור. וזה, אני חושב, גם יהיה לנו רלוונטי בעתיד. קודם כל זה עדיין רלוונטי, כי יש הרבה מאוד חברות שהן בתהליך הפיתוח, והמשחק עוד לא נגמר. ואני רוצה אולי להעלות עוד סוגיה חשובה, לפי דעתי, שאנחנו אולי פחות נותנים עליה את הדעת, אני חושב שזה כן הוזכר קצת עכשיו בקונטקסט של קובקס. אנחנו בועה קטנה, אנחנו רוצים לחשוב שאנחנו סוג של אי, אבל אנחנו בעצם מחוברים לכל העולם. ביום שבו אנחנו נשיג חיסון של כל האוכלוסייה כאן בישראל, בין אם בחיסון אחד, בחיסון אחר, ועוד רגע אני אתייחס לשילוב של טכנולוגיות, עדיין אנחנו נהיה במצב שבו הרוב המוחלט של האנשים בעולם לא חוסנו. והדבר הזה משפיע עלינו יותר ממה שאנחנו אולי משערים, מעריכים או מוכנים לחשוב עליו. אני אתן כמה דוגמאות. קודם כל, זה ברור, החברה הפלסטינאית, שאני יודע, יש היום דיבורים, או לפחות מתחילים לחשוב לסוגיות האלה, כן, לא, לתת להם חיסונים. אני חושב שזה האינטרס שלנו, שהחברה הפלסטינאית במלואה תתחסן כמה שיותר מהר, כי אותם פלסטינאים באים בבוקר, נכנסים לתוך ישראל ועובדים, ויש לנו אינטרס ראשון במעלה שהם יהיו מחוסנים, וזה ברמה המאוד מקומית שלנו. אבל למעשה הסוגיה הזו הרבה יותר רחבה, כי אנחנו רואים שא', גם במדינות המערב, כל מבצע חיסונים מתנהל בעצלתיים, יש להם בעיות לוגיסטיות מאוד קשות בכל מה שקשור למתן החיסונים והפצה של החיסונים, ואנחנו אפילו לא התחלנו לדבר על המדינות היותר חלשות, מדינות העולם השלישי, שכרגע אין להם באמת גישה לכל הטכנולוגיות האחרונות. יש קצת גישה לטכנולוגיות שלא אושרו בעולם המערבי. יש חיסונים שמיוצרים בסין, שחלק מהמדינות אישרו בצורה עצמאית, אבל זה לא עבר דרך הרגולציה המערבית שאנחנו נשענים עליה. יש גם את החיסון הרוסי שכמובן צריך להזכיר אותו בהקשר הזה, שגם כן יש כמה מדינות שאולי יכניסו את זה לשימוש. אגב, צריך לזכור שגם החיסון הרוסי וגם החיסון הסיני מבוססים על טכנולוגיות ישנות, והאתגרים שם אולי יותר קשורים ליכולת לייצר אותם בכמויות גדולות. החיסון הרוסי, הסיני מבוסס על וירוס מומת, יש קשיים טכניים קשים לייצר את הווירוס עצמו בכמויות מאוד גדולות, כמובן קשיים בטיחותיים לייצר כאלה כמויות עצומות של וירוס ואחר כך להעמיד אותה וכולי. אז אני חושב שייקח עוד הרבה זמן עד ששארית העולם תהיה מחוסנת, ולמה זה צריך להדאיג אותנו? לא רק בגלל שאנחנו טסים לטייל בחול ואנשים מחול מגיעים לבקר בישראל. אנחנו שומעים בחדשות לא מעט בזמן האחרון על הווריאנטים של סארס, וכמובן אנשים מאוד מודאגים בקשר לווריאנטים והיעילות של החיסונים כנגד הווריאנטים, אז לפחות נכון להיום אין לנו סיבה אמיתית לחשוש, כי החיסונים הם כפי הנראה אפקטיביים כנגד כל הווריאנטים שהעולם נתקל בהם והגיעו לחדשות. אבל היצירה של הווריאנטים האלה בסופו של דבר זה עניין הסתברותי, וזה קשור למספר ההדבקות או למספר האנשים שנמצאים חולים בכל רגע נתון בעולם. וככל שהמספרים האלה ימשיכו להיות גדולים גם בתקופה הקרובה, בעתיד הקרוב, אולי אפילו בעתיד הרחוק, זה בעצם קרקע פורה לפיתוח של וריאנטים אחרים שלא בטוח שכולם בסופו של דבר יהיו מכוסים על ידי החיסונים שהיום יש לנו ביד. אז אנחנו צריכים להיות מאוד מודאגים מהדבר הזה, ויש לנו אינסנטיב מאוד מאוד גדול לדאוג לזה או לתרום לזה שאוכלוסיות נוספות בעולם יהיו מחוסנות, יקבלו את החיסונים, כי בסופו של דבר הדבר הזה יגן עלינו, ואם זה לא יקרה, מאוד יכול להיות שאנחנו נצטרך לעדכן את החיסונים הקיימים,
ואם זה יהיה המצב, אז גם נצטרך שוב לתת את כל החיסונים האלה, ואנחנו לא יודעים מה יהיה התדירות שבה אני צריך לחסן את כל האוכלוסייה, ולצאת לכזה מבצע לוגיסטי מורכב של לחסן את כל האוכלוסייה פעם אחרי פעם אחרי פעם, אני חושב שזה יהיה מאוד מאוד קשה מבחינתנו, ובכלל גם מבחינת החברות שמייצרות את החיסונים האלה. אני רוצה שנייה להפנות אליך כמה שאלות שעלו מה... ניתן לך עוד ככה 3 דקות. Okay. קודם כל, עלתה פה דווקא שאלה מעניינת, למה החיסונים לא אושרו מוקדם יותר, בהנחה, מכיוון שמודרנה לפחות כבר עבדה על החיסון מספר שנים, ומנסה לקבל אישור, לא קיבלה עד עכשיו. שאלה אחרת... אולי אני אענה על זה, ואז... קודם כל, מודרנה לא עבדו מספר שנים על סארס, הם כמובן אולי עבדו על הטכנולוגיה שלהם, אבל לא על הווירוס הספציפי הזה. ובכל מקרה, יש איזה תהליך רגולטורי שאנחנו, שהחברות היו צריכות לעבור, ואנחנו רוצים שהם יעברו, ואנחנו לא רוצים שיקצרו אותו בשום צורה ואופן. התהליך הזה בעצם צריך להדגים א', שהטכנולוגיה בטוחה לשימוש, וב', שהיא עושה את מה שהיא אמורה לעשות. זה יהיה הרסני בצורה לא נורמלית אם אנחנו נכניס טכנולוגיה, למשל חיסונים, שבסופו של דבר לא באמת יחסנו את האוכלוסייה. בוא נניח שהם לא יגרמו לשום נזק אגבי, אבל הם לא יחסנו את האוכלוסייה. המאמצים שיושקעו ברכש, בהבאה ובכל התהליך הזה של החיסון, יהיו עצומים ואנחנו נצטרך לחזור עליהם שוב, וזה יפגע גם באמון הציבור בסופו של יום. אז זה רע מאוד להכניס כזאת טכנולוגיה, וטוב שהחברות האלה נדרשו להוכיח את היעילות של החיסונים שלהם, ואין דרך אחרת לעשות את זה, אלא לנהל מה שנקרא Phase 3 Clinical Trials, של ניסויים ארוכים, מורכבים, וזה בעצם מה שנעשה. והתיקים הוגשו לרשויות הרגולטוריות בזמן C. רגע אחרי שהניסויים האלה נגמרו, ברגע שהם הצליחו להוכיח מבחינה סטטיסטית שאכן החיסונים שלהם עובדים, הדבר הזה אושר, אני חושב, במהלך של שבועות, ומדובר על זמני C, כך שאני לא רואה איך אפשר היה לקצר את זה בצורה משמעותית מעבר לכך. צריך לזכור שעכשיו, מרגע שהחיסונים האלה אושרו לשימוש, סביר להניח שהדור הבא של החיסונים, גם של פייזר, גם של מודרנה, אם הם יידרשו לעדכן את החיסון שלהם כדי להתמודד עם וריאנט כזה או אחר, סביר להניח שהם לא יצטרכו לעבור את כל התהליך הזה מההתחלה, והרשויות הרגולטוריות כן ימצאו את הדרך לאשר את זה בצורה מהירה, או אולי בכלל יפטרו אותם מכל הצורך לאשר מחדש את החיסונים האלה. רק צריך להזכיר שכל שנה אנחנו מקבלים חיסון חדש כנגד שפעת, ומתבסס על אותה טכנולוגיה אמנם, אבל החיסון עצמו הוא שונה, כך שיש אפשרות לרשויות הרגולטוריות לתת את המענה כשזה שצריך את זה. עכשיו, את שאלת אותי לגבי טכנולוגיות שונות. אני חושב שזה גם נוגע אולי בטכנולוגיות שונות, זאת אומרת חיסונים שונים שיכנסו לכאן, ואנחנו נתחיל להגיע למצב שבו חלק מאוכלוסייה מחוסנת עם טכנולוגיה אחת, וחלק אחר מאוכלוסייה עם טכנולוגיה אחרת. אני חושב שזה גם נוגע למה שקורה היום בבריטניה, והרבה אנשים ביקרו את ההחלטה שלהם לערבב טכנולוגיות ביחד. אני דווקא חושב שאין עם זה שום בעיה אמיתית. בסופו של יום, הטכנולוגיות האלה פועלות בצורה די דומה, והאפקט שלהם על מערכת החיסון הוא די דומה, וגם היעילות שלהם בסופו של יום היא גם לא כל כך שונה בין הטכנולוגיות השונות. כך שמרגע שהחיסון הזה הושג, אז אני לא חושב שזה כל כך משנה מה הייתה הטכנולוגיה שהובילה להשגה שלו. כמובן בהתבסס על על ההנחה שהסייד אפקטס או הם זהים בעצם לכל הטכנולוגיות, ועד היום אנחנו לא ראינו, לא במקרה של מודרנה, לא פייזר וגם לא אסטרזניקה, אנחנו לא ראינו תופעות לוואי חמורות, לפחות לא תופעות לוואי בשכיחות גבוהה, ייתכן עדיין שיהיו תופעות לוואי חמורות, אבל בשכיחות מאוד נמוכה שטרם נתקלנו בהן. אז זה נראה שכל החיסונים מאוד בטוחים, וכל החיסונים יכולים לייצר את אותו אפקט, אז אני לא רואה שום מניעה להשתמש בכל הטכנולוגיות האלה, בהתאם לזמינות. אני חושב שהרבה יותר חשוב להתחסן מהר, מאשר
לחכות שכולם יתחסנו באותה טכנולוגיה, אין לזה שום ערך אמיתי. אוקיי, תודה רבה. תודה רבה על הדברים המאוד בהירים האלה, למרות שאלה סוגיות שהן בעצם מאוד מורכבות. אני רוצה לפנות לדוקטור ארנון קרן, מהחוג לפילוסופיה באוניברסיטת חיפה, ולשאול אותך בעצם קצת להרחיב על ההיבטים האתיים שמאחורי פיתוח החיסונים. אני חושבת שבאמת השאלות לגבי ההסכם עם פייזר חושפות את כל הבעיות הנמשכות בהקשר של בעצם האם הניסוי הזה נמשך, האם הניסוי הזה הסתיים, מה המשמעות של הסכמה של אנשים לחיסונים בתנאים שבהם החיסונים מתקיימים, ובאמת יש פה הרבה שאלות, אומנם ההתנגדות היא קטנה, אבל היא עדיין קיימת, ויש פה שאלות, החיסונים מעלים שאלות של בין כפייה לאוטונומיה, בין בחירה והסכמה מדעת לבין חובה, שזה בהחלט, אני חושבת שעל הדרך תוכל גם קצת לספר לנו בעצם מה תפקידה של הפילוסופיה בעת שכזו. אוקיי. תודה רבה, קודם כל על הארגון של המושב המעניין ועל ההזמנה להופיע פה. אז אולי נתחיל במה שסיימת פה, על התפקיד של הפילוסופיה בעת כזאת. אנחנו הפילוסופים רגילים לענות על, לטפל בשאלות של, שאלות על זמניות, מה זה צדק, או מהי חלוקה צודקת. אבל השאלות האלה אפשר לשאול באופן הכללי ביותר. אפשר להסתכל גם על שאלות נגזרות, יותר ספציפיות, כמו כיצד, מהי חלוקה צודקת של חיסונים כנגד מחלה מדבקת מסכנת חיים. ואחד הדברים שאנחנו רואים בהקשר של הזמן המאוד מיוחד שבו אנחנו נמצאים כרגע, זה, את השתמשת קודם לכן בביטוי ערמות של שאלות, אז כן, פתאום בהקשר של המגפה הזאת, אז פתאום נערמות, ערמות שלמות של שאלות מוסריות ודילמות אתיות, שלא חשבנו שאולי, לא ציפינו שיהיה פתאום כל כך חשוב לענות עליהן ולטפל בהן. שאלות חלקן נוגעות לאתיקה של ניסויים, חלקם נוגעות לחלוקה צודקת של משאבים שיש לגבי מחסור, חלקם נוגעות, את הזכרת, לשאלות שנוגעות לכפייה ואוטונומיה, השאלה אם המדינה מותר לכפות עלינו, או אסור לכפות עלינו להתחסן, ועוד שאלה שלא הזכרת לפי דעתי, אבל היא, אני רוצה, אציע פה עוד מעט, אני חושב שהיא אולי השאלה הכי חשובה, שאנחנו צריכים לשאול את עצמנו, זה השאלה אם יש לנו חובה מוסרית להתחסן. עכשיו, אני חושב שפילוסופים, בגלל שהם רגילים לחשוב על השאלות האלה בהופעה הכללית ביותר שלהם, יכולים הרבה פעמים לגזור מזה תשובות לשאלות יותר ספציפיות. אני וקולגה אורי לב, רק כדי לתת דוגמה, עבדנו על שאלות מוסריות שנוגעות להסכמה מדעת, ופתאום עלתה שאלה מוסרית על הסכמה מדעת למה שנקרא ניסויי אתגר. עלה הרעיון לבצע ניסויי אתגר שבהם לוקחים שתי קבוצות של נבדקים, אחת נותנים לה חיסון ניסיוני שאנחנו מעוניינים לבדוק, לשנייה נותנים פלסבו, ואז במקום לחכות זמן ולראות האם הם ידבקו או לא, לנסות באופן פעיל להדביק אותם בקורונה. 30,000 אנשים ברחבי העולם התנדבו להשתתף בניסוי מהסוג הזה. שאלת השאלה האתית, האם מותר לבצע כזה ניסוי? ואם כן, איזה סוג של הסכמה מדעת נדרשת בסיטואציה הזאת? אז מתוך הטיפול בשאלות הכלליות, אנחנו יכולים הרבה פעמים להידרש לשאלות הספציפיות האלה, שפתאום הופכות להיות מאוד, מאוד בוערות. אז מתוך מגוון השאלות שהזכרת, אני אתייחס לשתיים שכרגע נראות לי חשובות, כאילו... בטח מעניינות הרבה מהאנשים שנמצאים כאן. אחת היא, יש שאלה שהזכרת לגבי האם המדינה יכולה לכפות עלינו להתחסן. שאלה אחרת שהזכרתי נוגעת לחובה
שלנו להתחסן, חובה מוסרית. ואחד הדברים שאני חושב שמאוד חשוב, כשאנחנו דנים בשאלות כאלה, כאן אני בעצם מצטרף לדברים שאמרה דוקטור מאיה פלד רז, שתדבר יותר מאוחר. חשוב להבין למה אנחנו דנים בהן בשאלות האלה. האם בגלל שזו שאלה שמעניינת באופן תיאורטית, אבל היא לא רלוונטית לשום דבר שאנחנו הולכים לבצע עכשיו, או שזו שאלה שאנחנו באמת צריכים כרגע לדחות עליה מסיבות פרקטיות. אז למשל, השאלה לגבי האם המדינה יכולה לכפות עלינו להתחסן, היא לפי דעתי שאלה מהסוג הראשון, לפחות כרגע. זה דברים שמאיה אמרה, ואני לגמרי מסכים איתה. זו שאלה שכרגע היא לא רלוונטית. אפילו אם תתכנה סיטואציות שבהן למדינה מותר, וכשאני מדבר על מותר, אני מדבר על מותר מבחינה מוסרית, לא מותר מבחינה חוקית. כי את החוק אפשר לשנות. האם מותר למדינה לכפות עלינו להתחסן כרגע? אני לא חושב שזה בכלל שאלה רלוונטית. אפילו אם יש סיטואציות שבהן מותר למדינה לכפות על אזרחים ותושבים להתחסן, אנחנו לפי דעתי אפילו לא קרובים לנקודה שבה זה יכול להיות מותר כרגע. ומה שמאיה כתבה ואמרה בכמה מקומות, ואני חושב שהיא לגמרי צודקת, שהעובדה ששואלים את זה כאילו זו שאלה פרקטית יכולה להטעות אנשים ולכן לגרום נזק, כי בדרך כלל מה שהמדינה רוצה לכפות עלינו דברים שהם לא לטובתנו. ועצם הדיון בשאלה אם מותר למדינה לכפות את זה, לכן יכול להביא אנשים לעודד את חוסר האמון שקיים כרגע בהרבה מקומות בחיסונים. אני כן אגיד, זה שזה לא שאלה שפרקטית חשוב לדבר עליה, לא אומר שזו לא שאלה מאוד מעניינת. אני חושב שמבחינה תיאורטית מאוד מעניין היה לדון בה, כי היא מעלה שאלות לגבי האתיקה של הצעדים, איזה סוג של מגבלות, למשל, יש על המדינה, כשהיא באה להפעיל כוח על פרטים, זו שאלה סופר מעניינת, סופר חשובה בהרבה מאוד הקשרים, מעניין לחשוב עליה גם בהקשר הזה. אבל היא לא רלוונטית כרגע, כי למשל, די ברור שהמצבים שבהם למדינה תהיה זכות לכפות עלינו להתחסן, יהיו רק מצבים שבהם יהיה לה מידע, למשל, שראיות טובות בזכות הטענה, אחד, שעל ידי כפייה כזאת נשיג חסינות עדר, ואין אמצעים אחרים יותר מוצלחים להשיג חסינות עדר, כל זה אנחנו לא קרובים, לפי דעתי, לנקודה שבה זה יפה. שיהיה לנו את המידע הזה. שאלה אחרת, שהיא, לפי דעתי, מבחינה פרקטית הרבה יותר חשובה, נוגעת לחובה המוסרית שיש לכל אחד מאיתנו להתחסן. זו שאלה, לפי דעתי, שכל מי שמתלבט לגבי האם להתחסן או לא להתחסן, ראוי שישקול או תשקול. וגם מי שרוצה להתחסן ואין לה שום ספק, אני חושב שעדיין חשוב שהיא תבין, האם היא עושה משהו רק משום שהיא רוצה, או שיש לה גם חובה לעשות את מה שהיא רוצה. בדרך כלל בקונטקסט של טיפול רפואי, של, אנחנו לא רגילים לחשוב כך, על האם יש לי חובה מוסרית לקבל טיפול רפואי מסוים. אנחנו, בדרך כלל בהקשר של טיפול רפואי, גם אנחנו כמטופלים, וגם הרופאים שלנו, רגילים לשקול את טובת הפרט המטופל. זה החובה העיקרית של רופא בסיטואציה רגילה, לשקול את טובת הפרט המטופל, וזה לגמרי לגיטימי שכשאני מקבל טיפול, מוצא לי טיפול, שואלים אותי, אתה מסכים, אתה לא מסכים? זה השיקול העיקרי, ואולי לפעמים היחיד שאני שוקל, האם זה לטובתי או לא. אבל בסיטואציות שבהן הטיפול הרפואי הוא רלוונטי לנזק שאני יכול, באופן אגבי אך צפוי, לגרום לאנשים אחרים, אני צריך גם לשקול את ה... והמקרה של החיסונים נגד קורונה, מחלה מדבקת ומסכנת חיים, הוא בוודאי מקרה כזה שבהם אני לא לגיטימי לפי דעתי לשקול רק את טובתי שלי, אני צריך גם לתת את הדעת, האם סוג הנזק למשל, שאני עשוי לגרום לאחרים, הוא כזה שיוצר עבורי חובה להתחסן. ואני חושב שהדיון הציבורי לא מספיק ער
לנקודה הזאת, באופן כללי בהקשר של חיסונים, זה לא עולה רק בהקשר של חיסונים נגד קורונה. אני גם לא שמתי, לא שמעתי מספיק דיונים שעוסקים בשאלה הזאת בהקשר של הקורונה באופן ספציפי. זו שאלה לפי דעתי סופר חשובה מכמה בחינות. אני חושב שאם אילו אנשים היו משתכנעים שיש להם חובה כזאת, אז סביר להניח שהנכונות להתחסן הייתה עולה בהרבה, כולל במקומות שבהם יש מעט מאוד נכונות להתחסן. אני חושב שבמקרה כזה, השאלה האם למדינה יש מותר לכפות עלינו להתחסן, הייתה מתייתרת בגלל העלייה בשיעורי ההתחסנות. וגם אני חושב שזה, ברגע שנבין שחלק מהסיבות שבגללם אנחנו מתחסנים, סיבות מהסוג הזה, קשורה ליחס שצריך לקבל המתחסן, וזה נוגע לשאלות בין השאר, לשאלה שאת הזכרת לגבי הסכמה מדעת. אחת הסיבות שבגללם אנשים, חלק מהאנשים מתחסנים, היא בדיוק זו, שהם לא פועלים מתוך דאגה לשלומם האישי, אלא קודם כל מתוך דאגה לשלומם של אחרים. זה נכון למשל לגבי מטפלים בבתי אבות שממהרים להתחסן, או שמתבקשים להתחסן, לא מתוך דאגה לשלומם הם, אלא מתוך הדאגה לאנשים שבהם הם מטפלים. גם מדינות מחליטות למי לתת קדימות, למשל, בהקשר של חיסונים, מתוך דאגה לא תמיד לבריאותם של המתחסנים, אלא לבריאותם של אנשים אחרים. וזה לפי דעתי מחייב משהו לגבי היחס שמקבלים אותם אנשים, דברים מאוד ברורים, כמו מי שמתחסן מתוך דאגה לאנשים אחרים, הוא מתבקש להתחסן מתוך דאגה לרווחתם של אנשים אחרים, ועושה זאת, אז הוא זכאי למשל להכרת תודה, הוא זכאי להתייחסות מכובדת, והוא זכאי לעוד משהו שאת שאלת לגביו, שאנחנו לצערי, שהוא לא מקבל כרגע, וזה מידע. באופן מאוד מצער, לא בארץ ולא בעולם, כולל לא במקומות כמו ארצות הברית, שבהם יש רגישות רבה מיוחד לנושא של הסכמה מדעת, אנשים שמתחסנים לא נדרשים לתת הסכמה מדעת, informed consent כרגע. בארצות הברית אתה אמור לקבל איזשהו fact sheet לכל היותר, בארץ אתה פשוט מגיע לקופת חולים ותוקעים בך את המזרק הרבה פעמים בלי שנותנים לך כל מידע. אני חושב שהיה חשוב מאוד להקפיד על תהליכים של הסכמה מדעת, גם בגלל שאנחנו מבקשים מהאנשים להתחסן לטובתם של אנשים אחרים. אז ראוי שאנשים יבינו שזה כך, כשזה כך, שיבינו מה הסיכונים שכרוכים בזה, מה התועלת שתצמח להם מזה. מעבר לזה, אני חושב שאנחנו בעצם מאבדים את אחד הכלים הכי חשובים שהיו יכולים להיות לנו, שיכלו לתרום לבניית אמון במערכת הבריאותית באופן כללי ובחיסון הקורונה. אני רוצה ככה שנשאיר זמן להמשך הדברים. אני מאוד מודה לך, כי אני חושבת שהשאלה של החובה המוסרית היא באמת שאלה שאנחנו לא עסקנו בה מספיק, זה בטוח, אבל אני חושבת שגם בתוך הדברים שלך עולה המתח בין המבצע הקולקטיבי הזה, זאת אומרת, כל הסיפור הזה הוא סיפור של בריאות הציבור, ובבריאות הציבור אנחנו באמת שמים את הקולקטיב לפני הפרט לפעמים, אבל אנחנו צריכים לא לשכוח גם שהקולקטיב מורכב מפרטים, ולשכוח את הפרט והתפקיד שלו בתוך המארג הזה. אני חושבת שזאת פרספקטיבה מאוד חשובה. אני רוצה להמשיך אל הדובר הבא שלנו, דוקטור אורי לרנר, מעמותת מדעת, שעוסקת במדע ומידע למען בריאות המשפחה, ובין היתר עוסקת במאמצים רבים למתן מידע מלא על חיסונים, גם פה, גם בקורונה, אבל גם בהקשרים אחרים, ובאמת לשמוע ממך, אורי, קצת יותר על הדרך הנכונה לעודד את האוכלוסייה להתחסן, על הממשק הזה שבין המטרות החברתיות הגדולות לבין הציבור והתפקיד של החברה האזרחית בתוך המהלך של החיסון של האוכלוסייה. בבקשה. בשמחה, ערב טוב קודם כל. אני אתחיל ואומר שעמותת מידעת קמה בעצם ב-2014, אחרי שב-2013 היו לנו בארץ מקרי פוליו,
ומשרד הבריאות התחיל לחסן את החיסון המוחלש עוד פעם, מבצע שתי טיפות למי שזוכר, ובעצם עלתה, זה היה בעצם, התחלנו לראות ברשתות החברתיות עלייה של איזושהי התנגדות לחיסונים, והססנות חיסונים, ומידע מוטעה ומטעה שפשוט הופץ די בלי הגבלה, ולא כל כך קיבל מענה, לא מצד משרד הבריאות ולא מצד גופים אחרים, ובעצם קמה חבורה של אנשים, רופאים, רופאות, חוקרים, הורים, אנשים מהשורה, שהתחילו לענות לשאלות בתחום. אני התחלתי בעצם את הפעילות שלי במידת, בתור סטודנט לביולוגיה, חובש שקצת מבין יותר מהאדם הממוצע, ופשוט ענה לשאלות. והעמותה קמה ב-2014, ומאז בעצם חרטנו לנו למטרה להנגיש לציבור מידע מבוסס ראיות, ובעצם לא רק לתת לו את המידע, אלא גם לתת לו את הכלים של איך להתמודד עם מידע רפואי, עם מידע מחקרי, עם שאלות שבאמת הרבה מאוד פעמים החומר הטכני, כמו שרון אמר קודם, הוא מאוד מורכב, ולא תמיד הוא קל לליסה. ובעצם אנחנו גם דרך פייסבוק, וגם דרך הרשתות החברתיות, וגם האתר שלנו, וגם ממש בשיחה לא אישית של אחד מול אחד, אלא בקבוצות וואטסאפ, אנחנו פותחים קבוצות וואטסאפ להורים, ועונים להם על שאלות לגבי חיסוני שגרה, האם זה היה, עד השנה זה היה חיסוני שפעת, זה היה חיסוני פפילומה, בתקופה של החצבת היה לנו צ'אטים יומיומיים ביישובים שהיו בהם התפרצויות, עכשיו זה בעיקר קורונה, באופן טבעי, אבל המקום שאנחנו נמצאים בו, הוא שאנחנו נמצאים בין הציבור לבין כל העולם שסביבו, אם זה גופי תקשורת, ואם זה מקבלי החלטות, ואם זה משרד הבריאות, ואנחנו מקבלים גם את האתגרים שהציבור מעלה, של איך מתמודדים עם עכשיו פורסם נייר, שאומר שהחיסון גורם, יכול לגרום לנו למחלות אוטואימוניות, של הגוף לתקוף את השרירים של עצמו, והציבור קורא את זה, ולא כל כך יודע, זה נכון, זה לא נכון, על מה זה מבוסס, אז אנחנו בעצם, בגלל שאנחנו עמותה שמורכבת מ... כמו שאמרתי, הרבה מאוד חוקרים מתחומי מדעי החיים, ורופאים ורופאות, ובאמת אנשים שחיים את התחום, אנחנו יושבים וכותבים ומנסחים ומנגישים תשובה שהיא תשובה מבוססת, ומנסים בעצם לענות לשאלות האלה. אבל לא רק ברמת התשובה המעשית, אלא גם איך לשפוט, למה אנחנו חושבים שיש בעיה בתוכן המקורי, ואנחנו מקווים שמי שקורא את זה, גם לומד לפעם הבאה, איזה מוקשים יכולים להיות שם, איזה הטעיות לוגיות יכולות להיות שם. וזה משהו שאנחנו עושים על בסיס יומיומי, ממש. אז אני חושב שגם זה עלה קודם נושא האמון של הציבור במקבלי ההחלטות ובתהליכים שקרו בארץ, אני חושב שזה עלה על ידי כל שלושת הדוברים שהיו לפניי. ומה שקרה השנה, זה שכמו שהקורונה הקטה בנו כמחלה חדשה, היא גם הציגה בפנינו הרבה מאוד פעמים איזושהי התנגדות או איזושהי הטעיות שהן מסוג חדש. לא דברים שהם לחלוטין תיאוריות קונספירציה, ומשהו שהוא ביל גייטס, אנטנות 5G, צ'יפים בחיסונים, שזה דברים שבאמת המלחמה בהם היא, תקשיבו, זה מגוחך, אלא טיעונים שהם סמי מדעיים, שנשמעים מבוססים, ולפעמים ההפרחה שלהם היא דורשת מאות שעות של עבודה. וזה משהו שהוא מאמץ משותף, כי אנחנו במידת נמצאים באקדמיה, נמצאים בציבור, נמצאים בשטח, אבל אנחנו הרבה פעמים צריכים לעזר במשרד הבריאות, כדי לקבל נתונים, כדי לקבל עובדות, כדי לקבל מספרים, שלא תמיד זמינים בשטח. ולשמחתי, בחודשים האחרונים, משרד הבריאות הבין את זה, ואנחנו רואים הרבה יותר שיתוף פעולה, אנחנו רואים הרבה יותר שקיפות, וזה תהליך, אבל זה תהליך שהולך ומתקדם. בכנסת ה-20 זה היה, אם אני לא טועה, הכנסת האחרונה שהייתה מתפקדת בעיתות שהן לא עיתות קורונה, אנחנו קידמנו חקיקה שקראנו לה חוק מדיניות חיסונים לאומית. וכשאנחנו מדברים על בעיה שיש בשטח, אז החוסר אמון הזה כלפי החיסונים, הוא היה קיים, הוא התחיל, ראינו אותו ב-2013 בפוליו, ראינו אותו בתקופת מגפת החצבת, שיש תאים של אזורים או ריכוזים של ציבורים מסוימים שמתחסנים פחות, אנחנו רואים אותו עכשיו עם הקורונה, ובעצם אנחנו עזרנו לכמה חברי כנסת לגבש הצעת חוק שאומרת, בוא נעשה פה סדר, בוא נקבע מדיניות קבועה של שקיפות, של מסירת מידע לציבור, כי מידע מדויק ומידע מפורט הוא הדרך הכי טובה לבסס אמון. אם הציבור חושב שמסתירים ממנו משהו, לדוגמה, שדיוני קבינט הקורונה חסויים ל-30 שנה, שזה קרה, ואני לא יודע להסביר את זה, הציבור חושב שמסתירים ממנו משהו, הציבור לא מאמין גם לדברים שהם מבוססים. אז בואו תהיו שקופים, בואו תסבירו את הדברים, ת,
תנגישו את החיסונים לכל מי שרוצה להתחסן, זה אומר לחזק את מערך טיפות חלב, זה אומר להנגיש את החיסונים לפריפריה החברתית ופריפריה הגיאוגרפית, ועוד עיקרון שאנחנו הכנסנו שם, וארנון התייחס לזה בנגיעה, הוא נושא של מודל ההתחסנות בארץ. היום בעצם אם הורה בוחר שלא לחסן את הילדים שלו, הוא פשוט לא מגיע לטיפת חלב. זה קורה, אנשים לא מגיעים, לא מתחסנים, ואין כל כך שליטה על זה מעבר לנסות לקרוא להם להתחסן. מה שאנחנו בעצם הצענו במסגרת החקיקה הזאת, ואנחנו נמשיך לדחוף את זה גם, לנסות לדחוף את זה בכנסת הבאה, זה לשנות את המודל מ-opt-in, שזה אומר שאנשים צריכים לבוא להתחסן ביוזמתם, למודל הנגדי, שהוא מודל של opt-out, שזה אומר שההורים יחויבו להגיע למפגש עם רופאה, עם רופא, עם מומחה לדבר, שיסביר להם על החיסונים, שייתן להם את כל המידע על המחלות, ועל החיסונים, ועל למה החיסון נועד, ומה הסיכונים לתופעות לוואי. ואם אחרי זה ההורה בוחר שלא לחסן, הוא חותם, הוא מאשר, אני ביודעין, בהסכמה מדעת, מאשר לא לחסן את ילדיי. ברגע שזה נעשה, אין פה שום סנקציה, אין פה שום כפייה. אבל אם הוא לא מגיע להיפגש עם הרופא, אז אפשר להפעיל כל מיני כלים כדי לנסות ולעודד את זה. אבל המטרה פה היא לא לכפות חיסונים. כפיית חיסונים זה משהו שאני לחלוטין מתנגד אליו, וגם כשדובר על כפיית חיסונים בקורונה, זה היה, נקרא לזה חדשות אלטרנטיביות, או עובדות אלטרנטיביות. זה נאמר על ידי כמה גורמים ממשרד הבריאות, יותר מהצד הפוליטי מאשר מהצד המקצועי, ולא הייתה כוונה לכפות חיסוני קורונה, ואני לא אתנגד לכפיית החיסונים, כי אני חושב שזה לא דרך נכונה. אני כן חושב שצריך לתת לאנשים את הידע, לתת להם את הכלים, ולתת להם את ההבנה, ואת הצורך לבחור, לא רק את היכולת לבחור, אלא את הצורך לבחור. בחרו שלא לחסן במודע, אדרבה, זכותם. יש לאדם זכות על גופו, זכות לשמור על בריאותו, עם זה אני לא יכול להתווכח, אבל כן צריך לתת להם את הכלים האלה. ואני חושב שאנחנו רואים את זה עכשיו, בתקופה של הקורונה, בצורה מאוד מאוד בולטת, כי אנחנו שומעים המון קולות מאוד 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 כוחניים, מאוד מאוד, נקרא לזה אפילו צועקים, כי אנחנו נמצאים במצב קשה, אנשים סגורים בבית, ילדים לא הולכים לבתי ספר, יש לי 3 ילדים מתחת לגיל 8, אני חי את זה על בשרי, את בתי ספר הסגורים, עצמאים שהעסקים שלהם קורסים, ומאוד מאוד קשה לאנשים, ובקושי הזה אנשים נתפסים למידע שהם שומעים ברשתות, לקולות מסוימים שאומרים להם, זאת לא הדרך. ובמקרים האלה במיוחד חשוב לנו במידת, ואני חושב שזה משהו שצריך להיות חשוב לכל מי שבריאות הציבור חשובה לו, זה לתת לאנשים את הידע, איך להבין מידע רפואי, איך להבין מידע שקשור לבריאות הציבור, ולתת לו את המידע הזה בצורה שיהיה לו קל להבין אותו, בכל ערוץ שיכול להתקבל. וזה האתגר העיקרי שאני רואה, או שמידת רואה היום בעצם. כן, ואתם בעצם עובדים, אתם בעצם עושים תפקיד שהוא של הממשלה אמור להיות, לא? זאת אומרת, בעצם זה שאתם מנגישים את המידע, זאת שאלה בעצם מי אמור להנגיש את המידע? איפה? תראי, המידע בסופו של דבר ברובו, המידע הטכני על מתי החיסונים מגיעים, כמה נקנו, מה ההסכם, מה המידע שנאסף על איסוף תופעות לוואי, זה מידע שקיים במשרד הבריאות, ואנחנו קראנו הרבה מאוד זמן וממשיכים לקרוא למשרד הבריאות להיות שקוף. עכשיו, בארצות הברית למשל, הם כנראה על בשרם למדו את זה, והם כבר הגיעו למקום אחר מבחינת שקיפות, כל הדיונים שהיו ב-FDA לפני אישור החיסונים, היו שודרו חי ביוטיוב, היה אפשר להיכנס ולראות את זה, ולעקוב ממש שלב שלב אחרי כל הדיונים, כל החומר שהוגש לוועדות היה פתוח, כל המסקנות שלהם פתוחות. בארץ אנחנו עוד לא שם, אני כן יודע אבל היום שמשרד הבריאות מקדם לשם, אני יודע שבדיונים של הוועדה שקמה עכשיו לוועדה, ועדת מעקב בעצם אחרי כל נושא חיסוני הקורונה, יש גם נציגי ציבור, שאחת מהם זה המנכ"לית של מידת, את ואל אותן, ואני יודע שנושא השקיפות עלה שם, אני יודע שהפרוטוקולים של הוועדה כן יונגשו לציבור, אני יודע שההסכם של פייזר שדובר עליו פה קודם, כן יצא לציבור ברגע שיש בו כנראה, למיטב הבנתי איזה שהם סודות מסחריים שצריכים להוציא, אבל לגבי איזה מידע יועבר, זה כן יצא לציבור, והיום המשרד מבין לשמחתי, שזאת הדרך הכי טובה לבסס אמון. לגבי איך להסביר, זה לא בהכרח אחריות של המשרד, כי המשרד לא יכול לעשות הכל, וכשאתה רוצה להסביר תוכן שהוא תוכן לפעמים רפואי, לפעמים ביולוגי, לפעמים אתי, לפעמים משפטי בכלל, זה לא תמיד יכול להיות מתוך המשרד, כי לפעמים דווקא בגלל שהם משרד ממשלתי, חלק מסוים בציבור אוטומטית לא יאמין להם. כי ככה זה, כי יש אנשים שכשזה הממסד, אז הם שמים איזה סימן שאלה, איזשהו דגל אדום, אני לא אגיד דגל שחור, אבל איזשהו דגל אדום.
ובמקרה הזה אנחנו דווקא כגוף שהוא גוף אזרחי, ללא מטרת רווח, עמותה התנדבותית, יש לנו פה איזשהו יתרון, בגלל שאנחנו מגיעים מתוך הציבור, גם יותר קל לנו לדבר עם חלקים מסוימים בציבור. וזה משהו שאנחנו עובדים עליו באמת, אנחנו מנסים להנגיש לכמה שיותר שפות, להגיע גם לציבורים שהם פחות חשופים לשתות החברתיות כמו הציבור החרדי, וזה תהליך שהוא מתמשך כל הזמן, הוא לא תהליך קל. כן. טוב, תודה רבה. אני רוצה לעבור לדוקטור עורך הדין מאיה פלד רז, מבית הספר לבריאות הציבור באוניברסיטת חיפה, ויו"ר ועדת אתיקה של המרכז הרפואי בני ציון. מאיה נמצאת בתפר שבין האתי למשפטי, לפעמים יש חפיפה, לפעמים פחות, ובאמת אני חושבת שהשאלות של הכפייה ושל האוטונומיה, הן שאלות שהרבה פעמים יש להם היבטים משפטיים, הרבה אנשים מוטרדים מהשאלה מה יהיה אם יהיו נזקים לחיסונים, אני חושבת שיש גם שאלות של כפייה עקיפה דרך הדרכון הירוק, אני יודעת שגם היא התבטאת בציבור לא מעט, אבל בואו נראה מה את יכולה עוד להוסיף לנו מבחינת ההיבטים המשפטיים של הסוגיות שעומדות על הפרק. אוקיי, תודה רבה על ההזמנה. אני, מזל שהזמינו אותי ככה בשלב יחסית מאוחר, כי זה חסך לי את כל פעם לנסות לעדכן מה הנושא שאני צריכה לדבר עליו, ובסוף ביקשתי שמשגית לשים אותי בסוף ואני אנסה להגיב לדברים, ואני רוצה דווקא להתחיל עם להגיד לכולם, כי לי אין את המגבלה של לקדם את עצמי, כי אני רוצה לקדם את מידת, אז חבר'ה, מי שלא מכיר את העמותה, בבקשה, אנא, יכנסו, יש להם דף נפלא בפייסבוק, אני חברה בו כבר כמה שנים, אני יושבת שם בשקט, ולפעמים אני, אנשי מקצוע שמתבקשים להגיב ולזהות את עצמם כאנשי מקצוע, אז מדי פעם אני עוזרת עם שאלות שעולות על רגולציה, בדרך כלל זה לא העניין, עולות שם שאלות מקצועיות, ויש שם אנשים שעושים עבודת קודש באמת, סתם נכנסתי תוך כדי שאורי דיבר, אנחנו תמיד צריכים להתאפק לא לצחוק מהפייק ניוז, כי זה לא יפה לצחוק, כי אנשים שואלים שאלות ברצינות, ואנחנו נורא מנסים לענות, הם נורא מנסים לענות ברצינות, והם עושים בדרך כלל עבודה מאוד יפה. אני מאוד ממליצה להיכנס לדף, אם יש לכם שאלות, זה המקום להתייעץ בו, וחוץ מזה, העמותה כולה עובדת בהתנדבות, אוקיי? האנשים שם לא מקבלים גרוש על העבודה שהם עושים, ולכן חבר'ה, אנא, תמכו בהם, הם הקימו Head Start, ואפשר לתמוך כלכלית. אני עושה את זה, זו התרומה הקטנה שלי לציבור, ואני מאוד ממליצה. ואין לי מניות ואין לי אינטרס, ואני לא חברה בעמותה, ולכן אני מרשה לעצמי, כי אורי לא יכול לעשות את זה. אז אני עשיתי. אז זה קודם כל. הדבר השני זה תודה לארנון שחסך לי את כל השיחה האתית, ואפשר לי או יאפשר לי עכשיו להתמקד קצת יותר בסוגיות המשפטיות. ואני באמת רוצה להתחיל באמת עם הנושא, להתמקד בנושא של הסכמה מדעת. הסכמה מדעת זה כלי משפטי, אוקיי? זה כלי משפטי שיש בתוכו רכיבים קונקרטיים שצריך לוודא שהם מתקיימים כל פעם שבן אדם מגיע לקבל טיפול, ובלי ששלושה רכיבים של הכלי הזה מתקיימים, בעיקרון לפי החוק בישראל אתה לא אמור לתת את הטיפול, והשלושה רכיבים האלה הם כשרות, כלומר הבן אדם צריך להיות בעל מסוגלות לתת הסכמה לטיפול, הרכיב השני זה רכיב של מידע, כלומר הוא צריך לדעת מספיק כדי שיוכל לקבל החלטה מודעת, והוא צריך לקבל החלטה באופן שחופשי מלחץ ותלות, אוקיי? כלומר אנחנו מחפשים פה חופש בחירה, אוקיי? אלה שלושת הרכיבים. והם שלושתם חייבים להתקיים כשאנחנו מדברים על בריאות פרט, אוקיי? כלומר, כשהשאלה היא שאלה של טיפול בי, בגלל שלי כואב הראש, ועכשיו אני צריך להחליט האם אני מסכים לטיפול א' וב', ואיזה תופעות לוואי אני מוכן לקחת בחשבון כדי לנסות להתמודד עם הכאב ראש הפרטי שלי, אוקיי? כשאנחנו עוברים אבל לבריאות הציבור, פתאום המטופל שלנו זה לא יוסי שיש לו כאב ראש, אלא המטופל שלנו זה הציבור, זה כל הציבור, זה כל הקבוצה, היא המטופל שלנו, ואנחנו מנסים לטפל בקבוצה מתוך מטרה לקדם את הבריאות הסטטיסטית של המטופל הזה,
שהוא, לא יודעת, אזרחי מדינת ישראל, איך שלא תקראו לזה כרגע, או תושבי מדינת ישראל, כי אנחנו מטפלים בטח ובטח בהקשרי קורונה, לא רק במישהו אזרח, אוקיי? ועכשיו פתאום התופעות לוואי הפוטנציאליות, אוקיי? הן תופעות לוואי שכמו שאצלי, יכול שאני אקח תרופה לדבר אחד, זה יפגע בדבר אחר, גם פה יכול שאני אקח תרופה לקורונה, ויכול שיהיו תאים בגוף הקולקטיבי הזה שיפגעו, אוקיי? והפעם התאים האלה זה יכול להיות אולי אנשים ספציפיים, אוקיי? עכשיו, האנשים האלה באים ואומרים, בסדר, אבל למה שאני אקח את הסיכון? שתאים אחרים יתנסו קודם, אוקיי? ונראה אם הגוף באמת מתחיל להשתקם, ואז אולי אני אצטרף. אבל זה לא יכול לעבוד ככה, אוקיי? כי כשאנחנו מנסים לקדם בריאות קולקטיבית, אנחנו חייבים את ההתגייסות. הבריאות הקולקטיבית אפשרית אך ורק כשאנחנו כולנו מתגייסים, מה שנקרא, לקדם common goods, אוקיי? שבמקרה הזה זה בריאות וספציפית, זה יציאה מהמגפה הספציפית שאנחנו מתמודדים איתה כבר שנה. אנחנו חייבים את ההתגייסות הקולקטיבית הזאת, וכדי שנוכל להשיג אותה, מותר לנו חוקית, אוקיי? עקרונית, להפעיל כלים שפוגעים בזכויות פרט, ובין היתר יכולים גם, בהקשר הזה, לפגוע ברכיבי ההסכמה מדעת, אוקיי? כלומר, למשל, אני יכולה עכשיו, ודרך אגב, יצא נוהל של משרד הבריאות שאומר בדיוק את זה, לחסן אנשים חסרי כשרות, אוקיי? ומספיק לי במקרה הזה שבני משפחה קרובים, גם אם הם לא אפוטרופסים, באים עם המטופל ואומרים, כן, אנחנו מעוניינים, והוא לא מתנגד, וזה יהיה מספיק כדי לחסן אותו, אוקיי? כלומר, אנחנו למעשה מבטרים על חלקים ברכיב הראשון של כשרות, שזה התנאי הראשון ליכולת לתת הסכמה מדעת. ואנחנו יכולים, תיאורטית, אם זה מקדם את המטרות שלנו וזה פרופורציונלי ומאוזן, ואני מסכימה עם ארנון שכרגע הדיון הזה הוא ברובו, הוא מסכים איתי ואני מסכימה איתו, יש לנו מעגל סגור כזה, הדיון הזה הוא ברובו כרגע לא רלוונטי, כי אין לנו בעיה של היענות לחיסונים כרגע. אבל תיאורטית, אם היה, היינו יכולים גם לפגוע ברכיב של מידע, כלומר, למשל, לבוא ולהגיד, אין לנו זמן להתחיל לתת לך את כל המידע, ומספיק שתסתפק במידע מסוים. כרגע, איפה שאנחנו נמצאים, לא ברור לי למה אנחנו פוגעים ברכיב הזה. כלומר, למה משרד הבריאות לא פועל מספיק כדי כן להנגיש את המידע שהוא צריך להנגיש? כי אין לזה בשלב שאנחנו נמצאים בו כרגע שום הצדקה, וזה לא מקדם שום התגייסות ציבורית בשלב שאנחנו נמצאים בו כרגע, ואני בהחלט מצפה שמשרד הבריאות יתעשת בקרוב, וכן ייצר מסמכים שמוסרים את המידע שיש לנו. ודרך אגב, אחד הדברים שצריכים להיות במסמכים האלה זה איזושהי הודעה בחוסר ודאות. כי בניגוד להרבה מאוד טיפולים אחרים שאנחנו נותנים, בעיקר, בטח ובטח גם חיסונים ותיקים שאנחנו יודעים עליהם הרבה מאוד, פה יש לנו חוסרים בידע, ואנחנו צריכים לתת את מה שאנחנו כן יודעים, לשער את מה שאנחנו יכולים לשער ברמה גבוהה, ולהיות כנים עם עצמנו ועם יתר הציבור, ולהודות בחוסר ודאות ופשוט להגיד את זה ככה, אוקיי? כך שבהקשר הזה לא ברור לי למה אנחנו היום לא נותנים באופן מלא, ממלאים באופן מלא אחרי הרכיב הזה של המידע. רכיב אחר אבל, שבהחלט כן לגיטימי לשחק איתו גם כבר היום, זה רכיב של ברירות מחדל. מה זה רכיב של ברירות מחדל? זה רכיב זה סוג של רכיב שנקרא, או סוג של כלי שנקרא נאג', שבעזרתו אנחנו קצת דוחפים את הציבור לכיוון של התנהגויות שנראות לנו התנהגויות בריאות יותר, בהקשר שלנו להתחסן, אנחנו רוצים לעודד חיסון, אנחנו לא שוללים בחירה, אנחנו לא קופים שום דבר, אבל אנחנו טיפה מתערבים בחופש הבחירה. ובין יתר הכלים האלה של הנאג' שטיפה מתערבים בחופש הבחירה, אפשר לדבר על שינוי של ברירות מחדל. אז למשל, אם ברירת המחדל הקלה היא ללכת להתחסן, אומרת הפסיכולוגיה, אוקיי, שמרבית האנשים פשוט מעצלנות ומחוסר רצון להשקיע בזה יותר מדי מאמץ, יבחרו באופציה הקלה. לעומת זאת, אם האופציה הקלה תהיה לא להתחסן, מרבית האנשים יבחרו באופציה הזאת, פשוט כי זה נוח להם, אוקיי? ואנחנו יכולים על ידי פשוט להקל דברים מסוימים,
לתמוך מאוד ולדחוף מאוד התנהגויות שנראות לנו, התנהגויות שמקדמות את בריאות הציבור. אוקיי? אז בהקשר שלנו אני אומרת מאוד לגיטימי שאנחנו למשל, והיה לי כרגע דיון על זה עם חיל הרפואה, נגיד לכל החיילים, חבר'ה, אנחנו עכשיו קובעים לכל היחידה תור לחיסונים. יום ראשון, כולם מגיעים במקום לבסיס לתאגד, אוקיי? ואם אתם שם רוצים לסרב, אין בעיה, אתם יכולים לסרב, אבל תחתמו שם לפני רופא, זה גם מתחבר למה שאורי אמר, ואני חושבת שזה הרבה יותר דרך אגב לגיטימי מאשר בהקשר של חיסון ילדים. תשב עם רופא, הוא ייתן לך הסבר, אחרי זה אתה רוצה לסרב, אין בעיה, אבל אני מקל עליך את האופציה של להתחסן. אוקיי? הופך אותה לברירת המחדל הקלה יותר, אוקיי? וזה דברים שאנחנו יכולים כבר היום להשתמש בהם במצב שאנחנו נמצאים, כי גם להקל מתחבר להמון דברים נוספים, מתחבר לנגישות, מתחבר לפיזור גיאוגרפי, מתחבר להמון המון דברים, יש להם ערך נוסף, לא רק לזה, ובהחלט חשוב שאנחנו נקדם אותם, וזה עוד יותר תומך לנו באמת בשימוש בכלים מהסוג הזה. אוקיי? עכשיו, עוד הערה אחת ואז אני אסגור את חלק שלי. לגבי ההבדל באמת בין פעילות שהיא לטובת הציבור ופעילות שהיא לטובתך שלך, אוקיי? ואני מתחברת פה למה שאמר ארנון קודם לגבי החובה המוסרית. מדינת ישראל מכירה בחובה המוסרית הזאת, אוקיי? גם ברמה החוקית, ואני לא יודעת אם אתם יודעים, כן היה על זה לאחרונה שיח סוף סוף, כי שנים אף אחד לא דיבר על זה, ורוב האוכלוסייה לא יודעת שזה קיים, אבל יש לנו במדינת ישראל חוק שנקרא חוק ביטוח נפגעי חיסון, שזה חוק סוציאלי פר אקסלנס, שהמטרה שלו היא לתת גב כלכלי למי שמתחסן בתוך תוכנית החיסונים הלאומית, ובתוכה בלבד. כלומר, יש לנו את התוכנית של החיסוני ילדים, שכוללת רשימה שלמה של חיסונים שצריך לקבל אותם במועדים הנכונים, אוקיי? בין היתר, למשל, בתוך התוכנית הזאת, יש חיסון טטנוס, אוקיי? אם אתה מתחסן חיסון טטנוס דרך תוכנית החיסונים הלאומית, אתה מבוטח דרך חוק ביטוח בריאות ממלכתי, סליחה, בחוק ביטוח, חוק ביטוח נפגעי חיסון, ואם יגרם לך נזק כתוצאה מהחיסון הזה, מדינת ישראל תשלם אותו. הדבר היחידי שאתה צריך להוכיח זה שהנזק נגרם בגלל החיסון. אתה לא צריך להוכיח אחריות, אתה לא צריך להוכיח רשלנות של אף אחד, אוקיי? כי זה ביטוח, אתה משלם פרמיה לזה, כל אזרחי מדינת ישראל משלמים פרמיה דרך חוק ביטוח, דרך המס הבריאות, אוקיי? ואתה תקבל גב לזה אם במקרה יגרם לך נזק. לעומת זאת, רגע, מה יש שנייה אחת? יש... כן, לא, זהו, רגע. לא, לא, אני רוצה לשאול, אין החרגה של החוק, אני יודעת שיש שמועה שמסתובבת לגבי החרגה של החוק בהקשר של הקורונה. לא, אין החרגה, הפוך. החוק הזה חל אך ורק על חיסונים שמנויים בסעיף מסוים, אוקיי? שזה החיסונים של תוכנית החיסונים הלאומית לילדים. אז כדי שהחוק הזה יחסה קורונה, את צריכה להוסיף את זה. זה לא שהוא מוחרג, הוא פשוט לא היה קורונה. כשכתבו את החוק, ולכן לא חשבו על זה, ועכשיו בדיוק עובדים על זה, או יכול שאפילו ישלימו את התהליך. זה לא קרה. כן, לא, אבל או שכן, יכול שכן, שמולי טרישפון פה, איפה שהוא ראיתי אותו קודם, יכול שהוא יכול לתת על זה תשובה, אם יסתיים התהליך, אבל חד משמעית, הכוונה היא שזה כן יחוסה. כן. אוקיי? כלומר, יש על זה הסכמה רחבה כרגע. ונחזור לעוד סבב קצר. כן, לא, אז אני רק רוצה להשלים, בכוונה בחרתי את הדוגמה של הטטנוס, כי חיסון טטנוס זה גם חיסון שלפעמים אנחנו מקבלים אותו כשאנחנו סתם דורכים על מסמר וחוששים שאנחנו נחטוף טטנוס. אם תקבלו את אותו חיסון טטנוס מחוץ לתוכנית החיסונים, פשוט כי דרכתם על מסמר, אתם לא מחוסים דרך חוק ביטוח נפגעי חיסון, אוקיי? כשלמעשה הרציונל מאחורי זה הוא לתת לך את הגב כשאתה עושה את זה, כשאתה מתחסן מתוך כוונה להיות חלק מהפרויקט הלאומי הזה שמנסה לקדם חיסון עדר, אוקיי? לא כשאתה עושה את זה בשביל עצמך, אלא כשאתה עושה את זה מתוך מחויבות מוסרית לציבור, אוקיי? ואני חושבת שזאת נקודה מאוד חשובה, ושוב, מאוד חבל לי, כמו שארון גם כן אמר, שאין יותר דגש על זה, כי יש אחוזים לא קטנים בציבור שהם טרמפיסטים בהקשר הזה, חד משמעית. כן, תודה רבה. כן, אנחנו הרבה פעמים, שאלות של חיסון הן באמת שאלות של...
אפילו אולי חיסון העדר קצת לא מחמיא לעדר שאמור להתבקש להתחסן, אבל כמובן שאנחנו צריכים את, את הקולקטיב שממנו נהנים אלה שלא מצטרפים. אני רוצה לחזור לסבב, יש לנו הזמן שלנו קצר, אבל אני רוצה להציב כמה מהשאלות שעלו בצ'אט, אני חושבת שהן בעיקר רלוונטיות ללירון ולרון, כי הן שאלות קצת אינפורמטיביות, אז גם המענה יכול להיות יחסית קצר ונקודתי, וחוץ מזה לבקש מכם לדבר גם על האתגרים לעתיד, או הלקחים לעתיד, כי בעצם המעבדה שלנו פה של הקורונה מציפה שאלות שהן לא קשורות רק לקורונה, כמו שאמרנו מההתחלה, אלא בעצם שאלות על פיתוח חיסונים באופן כללי, ומה אנחנו לומדים מהתהליך הזה להמשך הדרך, בין אם בקורונה ובין אם בכלל. אז אני אעלה כמה שאלות. הייתה שאלה אחת לגבי חיסון ילדים מתחת לגיל, מה הצפי לחיסון ילדים מתחת לגיל 16, מה לגבי נשים בהיריון, האם יש מהלכים כעת למצוא תרופה לקורונה, האם מישהו מתווך את המידע לאנשים עם מוגבלויות, מתקשר לאמירה של, להתייחסות של מאיה לנושא של אנשים שנחשבים חסרי כשירות, כשרות, ומה אנחנו עושים כדי להנגיש לאנשים, גם לאנשים ללא כשרות או אנשים עם מוגבלות שכלית או נפשית את המידע. עוד שאלה הייתה, האם יש שיתוף פעולה ממשי בין ישראל לארצות ערב בכל הקשור לפיתוח חיסונים נגד קורונה? אז אלה השאלות שעלו בצ'אט, ומעבר לזה אתם מוזמנים להתייחס למה שאתם הייתם רוצים להעלות. ותודה לאורי לרנר על הצ'אט הפעיל. אז לירון, בבקשה. אוקיי, אז קודם כל אני חייבת להתייחס לדברים של אורי וגם קצת מאיה בהיבט של שקיפות המידע. אני חושבת שיש לא מעט מאמץ במשרד, גם הסברתי, גם באמצעות וובינרים שנעשים לרופאים, כי אנחנו רואים ברופאים איזשהו אמצעי להעברת מידע ומסרים אמין שהאוכלוסייה נשענת עליו, ולכן אנחנו גם שם עשינו מאמץ גדול. בנוסף לזה יש כמובן את כל הבריאות שניתן ליצור איתם קשר ונתונים ומידע באתר. אז אני מאוד מברכת על המאמץ של מידעת, ואני חושבת שזה משלים את התמונה, אבל יש גם לא מעט מאמץ במשרד הבריאות וחשוב לזכור את זה. לגבי מחשבות קצת לטווח קצר ולטווח ארוך, אני אומר שיש לנו אחריות מאוד מאוד גדולה כלפי הציבור לממש בצורה הכי טובה את מבצע החיסונים, אחרי שרכשנו ובעצם הקמנו את ישראל במקום מאוד גבוה בהיבט של הרכש, וכדי לעשות את זה בצורה הטובה ביותר, א', אנחנו צריכים לעשות מאמץ גדול להגיע לממש כיסוי של 100% של האוכלוסייה בסיכון, בנוסף לזה אנחנו צריכים לשמור על איזשהו sense of urgency באוכלוסייה, שלא יגיעו לאווירת סוף קורס ויש חשש גם מזה, ואנחנו צריכים לתת לזה איזשהו דגש ומאמץ נוסף. מעבר לזה צריך לעקוב אחרי החיסונים, בעצם כמו שתיארתי קצת בהתחלה, היה פה איזשהו תהליך מקוצר במאמץ של הגעה לחיסון בשנה לעומת 7-10 שנים בתהליך הרגיל, ולכן בעצם אנחנו צריכים להמשיך ולעקוב אחרי התופעות לוואי, לראות שבעצם החיסון גם מונע הדבקה ולא רק תחלואה גבוהה, ולבחון איך החיסון מתמודד עם המוטציות השונות. אני חושבת שזה מאמץ נוסף שהמשרד צריך לתת עליו דגש. בטווח הארוך אנחנו רוצים להיות במקום שבו לישראל, שיש לה כוח רכישה יחסית קטן, יש יתרונות של כוח, למשל על ידי פיתוח יכולת עצמאית של חיסון, על ידי מעורבות גבוהה יותר ביוזמות בינלאומיות, בריתות אזוריות, שזה ככה קצת נוגע לשאלה לגבי, גם לגבי מדינות ערב, אז יש שיח מול מדינות ערב וכמובן מול מדינות נוספות, אנחנו לא זונחים את זה בצד המאמצים השונים לקדם את המבצע של החיסונים, ובנוסף לזה אנחנו חושבים כבר על רכש 2022, זאת אומרת עדיין לא יודעים האם נידרש לחיסון
נוסף של האוכלוסייה בעתיד, ואנחנו כבר נערכים גם לדבר הזה. אני אגיד בשני משפטים, כי אני לא מומחית לנושא, אבל אני כן קצת מכירה את ההיבט של חיסון ילדים. אנחנו בעצם לא נאשר את זה עד שיסיימו את הניסויים בילדים, ויש כמה חברות שכבר עובדות על זה, והרחיבו את הניסויים הקליניים שלהם גם לילדים. כאשר יהיו מספיק נתונים, והחיסון לילדים יעבור אישור של רשויות רגולטוריות שאנחנו נסמכים עליהם בהיבט של האישור, אז אני משערת שגם בישראל יאשרו שימוש לילדים. בהיבט של השאלה להיריון, אני יודעת ש... וזה גם אולי פרופסור רשפון יוכל להתייחס יותר טוב, אבל אני יודעת שהוועדה כן אישרה להשתמש בחיסונים לנשים בהיריון, אבל הם משאירים את ההחלטה לנשים בהיריון. אני חושבת שזהו, אלא אם כן יש לכם עוד שאלה ככה ספציפית למשרד הבריאות. תגיד, אפשר להוסיף, אפשר רק להוסיף משהו לגבי הריון? פשוט זה נושא שעסקנו בו די הרבה. כן, שנייה אחת, לירון, את יודעת משהו על הנגשת מידע לאנשים עם מוגבלויות בהקשר הזה? לא משהו ספציפי, אבל אני כן יודעת שיש לנו בהרבה היבטים אחרים התייחסות גם לזה, ואני משערת שכן חשבו גם על זה. אני, אם יש דרך להגיע לקהל ולתת את המידע אחר כך, אני מוכנה לבדוק. נדע, כן, אורי. רציתי להוסיף לגבי הנושא של נשים בהיריון. השאלה הזאת הייתה קצת מורכבת והיא עלתה המון אצלנו בערוצי תקשורת שלנו, משתי סיבות. קודם כל, כי באמת בניסוי של פייזר לא נכללו נשים בהיריון. זה נורמה מקובלת בניסויים קליניים, כי נשים בהיריון, נוערכת החיסון שלהם, נמצאת טיפה מחוץ לאיזון הרגיל שנקרא לזה, וכמובן שלא רוצים לסכן את ההיריון שלהם, ולכן באופן כללי לא נכללות נשים בהיריון בשלבי ניסוי האלה. אבל כן היו שם נשים בהיריון. קודם כל היו נשים שלא ידעו שהן בהיריון כשהם קיבלו את מנות החיסון במסגרת הניסוי, והיו נשים שקיבלו את החיסון ואז נכנסו להיריון. ובוצע מעקב אחריהן, וראו שלא הייתה פגיעה בעובר, ולא היה פגיעה בהיריון, ולכן זה המידע שהיה ידוע. וכשהתחילו לתת את האישורים, אם זה היה ב-FDA, אם זה אחרי זה היה ב-NHS באנגליה, ובסוף בישראל, אז אמרו, הארגון הגניקולוגים האמריקאי, והחברה האמריקאית לרפואת אם עובר, אמרו, אנחנו לא רואים מניעה לחסן נשים בהיריון, או נשים מניקות, או נשים שמתכננות הריון, ונמצאות בטיפולי פוריות. זאת יותר שאלה של ניהול סיכונים, לתת לאישה את הבחירה ואת ההבנה, כי נשים בהיריון כן נמצאות בסיכון מוגבר, אם הן חולות בקורונה. וזאת הייתה המלצה המקצועית. ולכן בארץ בהתחלה אמרו, בוא נעצור, בוא נחכה, אבל ממש לדעתי תוך שלושה ימים, הוועדה אמרה, אנחנו רואים את ההמלצות של הארגונים המקצועיים, אנחנו נשנה את ההמלצה שלנו, באמת להיות תואמים למדיניות הזאת. אני יכול להעיד שאשתי רופאה, או מתמחה ברפואת משפחה, היא מניקה, והיא כבר התחסנה, היא כבר הספיקה לקבל אפילו את המנה השנייה. אני מכיר נשים בהיריון, כולל דוקטור לאימונולוגיה, מעמותת מידעת, בשבוע 35 להיריונה, שהתחסנה בשבוע הזה, ככה שבאמת זה עניין של יותר ניהול סיכונים, ומישהי שחוששת שהיא תחשף לחולי קורונה, שזה בפרט נכון לגבי צוות רפואי, או מי שגר בערים, מישהי שגרה בערים אדומות, בהחלט יש לה את זכות הבחירה לבחור להתחסן, וזאת ההמלצה גם של ארגוני הבריאות בתחום. כן, כשאתה אומר ניהול סיכונים, אתה מתכוון ניהול סיכונים של בין חשיפה למחלה לבין הסיכון שתמון בחיסון. הסיכון התיאורטי הנמוך שלא כל כך ידוע, ולעומת הסיכון הידוע והגבוה מהמחלה. בדיוק. כן, יש פה סיכון תיאורטי קטן לא ידוע, כי לא היה בניסוי, מצד שני יש פה סיכון ידוע ומוכח מהמחלה, ולכן זאת שאלה שניתנת לבחירת אותה אישה. תודה. רון, פרופסור רון דיסקי. טוב, אני רוצה להתייחס לכמה שאלות שאלו. קודם כל, הייתה שאלה לגבי תרופות. אז כמובן יש פיתוח ענף של תרופות בעולם, וכבר אפשר להגיד שנכנסו לקליניקה לא מעט תרופות שעוזרות לטפל בחולים, שלא היו זמינות בגל הראשון. על חלקם שמעתם גם בחדשות, דקסמטזון, אבל יש לנו גם עכשיו יותר זמינות של פלזמות מהאנשים שעברו, אולי גם פלזמות מהאנשים שהתחסנו, מי יודע, אולי זה גם כן ייכנס עוד מעט לשימוש,
ונוגדנים מונוקלונליים, כך שבסך הכל יש קצת יותר אמצעים, ואני בטוח שככל שהזמן יעבור ייכנסו עוד ועוד תרופות, כי המחקר עכשיו בכל העולם כמובן מתקדם במהירות מאוד גבוהה למציאה של תרופות, בין אם תרופות מדף שעושים להם ריפרפסינג, או תרופות חדשות כנגד הקורונה. אולי יש כאן, אני לא יודע אם יש עוד שאלות שאת רוצה שאני אתייחס, אבל אני ברשותך יעלה אולי רק נקודה אחת, אולי דווקא אופטימית. אני אראה אם יש משהו שהוא עוד אמור להיות מפני עליך. את יכולה להסתכל לבינתיים, אני אעלה נקודה אופטימית למחשבה, אם אנחנו חושבים על העתיד הרחוק, אני חושב שבסך הכל, אחרי שאנחנו נשכח מהקורונה, וזה גם יקרה ביום אחד, אז אנחנו נשאר עם סל יכולות בכלל לא קטן, להתמודדות עם מגפות עתידיות, וגם זה עוד יגיע. אני חושב שהיכולות שהודגמו עכשיו בפיתוח חיסונים בקצבים מאוד גבוהים, והטכנולוגיות החדשות שהתחילו להשתמש בהן, mRNA, מאוד ישנו את הצורה שאנחנו ניגשים להתמודד עם גורמים מדבקים בעתיד, ואני מניח שהחיים שלנו יושפעו מזה. תחשבו על, למשל, משהו בנאלי כמו חיסונים נגד שפעת, שהם יהיו הרבה יותר אפקטיביים ממה שאנחנו רגילים לקבל, ולו בגלל שאפשר יהיה להתאים אותם בצורה הרבה יותר טובה ולייצר בקבועי זמן מאוד מהירים, כי כל האינפרסטרקצ'ר שעכשיו מקימים ומשקיעים בו הרבה מאוד בכל העולם, יישאר איתנו גם לשנים הקרובות, אז זה נקודה למחשבה. אם יש שאלות, אני אשמח להתייחס אליהן. אני יכולה לשאול שאלה? אני רוצה, אם יישאר זמן, אני רוצה לשמוע, לגמור את הסבב השני, ואת יכולה לשאול בצ'אט שלנו, אם זאת השאלה שלך, שקיבלת חלק מהמענה, אני חושבת, מאורי לרנר. אז ארנון, יש לך משהו ככה גם, או בעצם אורי לרנר, את רוצה להגיד משהו על העתיד, על מה אנחנו בעצם, רון ככה הביא לנו מסר אופטימי לעתיד. בשמחה. אני חושב שאני אהיה חצי אופטימי וחצי פסימי. הצד הפסימי הוא שאני חושש שהשנה האחרונה וחוסר האמון שנוצר כן יכולים להשפיע הלאה, כי נוצר פה איזשהו דיסוננס בין האם לסמוך על משרד הבריאות, לא לסמוך על משרד הבריאות, כן, למי אפשר להקשיב, למי אפשר להקשיב, מה יקרה עם המגפות הבאות, ויש פה איזושהי תחושה של חוסר ביטחון. ופה זאת קצת בעיה. מצד שני, גם זה נותן לנו את את האפשרות לנצל את מה שכבר כן עשינו. משרד הבריאות למד הרבה דברים במהלך השנה הזאת על ניהול מגפה. כנה לאקדמיה הישראלית, יש שיתופי פעולה שנוצרו שלא היו קיימים קודם, עמותות, מגזר שלישי כמו מדעת, שמשתפת פעולה עם מכון דוידסון, שזה הזרוע החינוכית של מכון ויצמן, שאנחנו עושים דברים דומים, אז אנחנו כן מדברים אחד עם השני. עמותת מחוסגן, יש המון גופים, וכמובן גם גופים בציבור החרדי או בציבור הערבי, או בציבור הדתי, שפועלים כדי לקדם את הנושא של בריאות הציבור, והשיתופי פעולה האלה כן ילכו איתנו הלאה. ומה שחשוב זה למנף אותם, ולמנף את הידע הזה שנרכש, גם בשביל שנוכל סוף סוף להיפטר במגפה הזאת, ולחזור על איזשהם חיים נורמליים, אבל גם כדי להתכונן יותר טוב לפעם הבאה. אם זה דרך החקיקה שדיברתי עליה של מדיניות חיסונים לאומית, אם זה על ידי יצירת גוף, ואנחנו קראנו לזה לא מזמן, שאנחנו קוראים להקים גוף מסודר בארץ, שהוא יהיה, אולי חלק ממנו זה יהיה הצטם, הצוות לטיפול במגפות, חלק ממנו זה המערך בריאות הציבור של שירותי בריאות הציבור במשרד הבריאות, שהוא יהיה בשביל גוף שגם מקבל החלטות, גם מפקח עליהם, גם מקים מערך של חקירות אפידמיולוגיות, גם אחראי על האכיפה, וברגע שהוא מקבל את המנדט במצב של מגפה, הכל אצלו. ובעצם לייצר פה איזשהו ניתוק מהצד הפוליטי של הדברים לצד המקצועי של הדברים, כי זה משהו שמאוד מאוד מפריע לציבור, שהציבור מרגיש שהפוליטיקה קבעה איזה החלטות התקבלו במקום גורמי המקצוע. וזה משהו שאם נצליח לקדם אותו כולנו ביחד בכנסת הבאה, אחרי שנעבור את הקורונה, שזה יהיה המוכנות שלנו למגפה הבאה, אז בסופו של דבר, עם כל באמת התקופה המאוד מאוד קשה שעברה עלינו, אולי כן נצליח להרוויח משהו לעתיד. כן, אני רוצה להגיד, קודם כל באמת חשבתי שהצלחנו לעבור את המפגש הזה בלי הפוליטיקה, נגיד היומיומית, אבל בפוליטיקה הגדולה באמת זה מתחיל גם לדיון הראשון שהיה לנו על ניהול בריאות הציבור, כשדיברנו על ההזנחה של רחל, רשות החירום הלאומית, שלא באה לידי ביטוי. נראה שאחת המסקנות הגדולות שלנו מכל הסיפור הזה הוא החיזוק של, כמובן, של גופי המדינה הגדולים שצריכים לתמוך בכל התהליכים האלה. ארנון, דוקטור ארנון קרן, כמה מילים אחרונות? רק
דבר אחד שצריך לפי דעתי להיות ברור, לאור דברים שנאמרו פה לגבי, למשל השאלה לגבי נשים בהיריון, הוא שמעבר לזה שיש ראיות מסוימות שהן רלוונטיות ושלאורן הוועדה החליטה לאפשר להן לקבל את ההחלטה, כמובן שההחלטה הזאת צריכה להיות כזאת שמתאפשר להם בצורה, מונגש להם המידע הרלוונטי. מה שלא, יש דאגה לכך שהם יקבלו את ההחלטה, את המידע הרלוונטי. אני לא יודע מה המצב הלכה למעשה, אני מאוד מקווה שזה יהיה כך. מבחינת כלים, בעיות וכלים שצריך לחשוב עליהם לטווח ארוך, וגם הקצר. כן. יש כלי אחד חדש, שהוא לא, לא מדובר על פיתוח חיסונים, אלא מה שנקרא הדרכון הירוק, הרישיונות מבוססי חיסון, שאנחנו כנראה הולכים לראות בהם שימוש. אני חושב שזה משהו שצריך לחשוב עליו היטב. ומצד אחד יש לו גם הצדקה מוסרית לשימוש בו, מתוך הדאגה לבריאות הציבור, וזה כלי ש... מאפשר לנו לדאוג לבריאות הציבור באופן שמטיל הרבה פחות מגבלות מכלים אחרים. וקראת תודה למי שהתחסן. כמו סגר, אבל יש סכנה מאוד ממשית שלפי דעתי כבר קיבלנו דוגמאות לה ביום האחרונה, לגבי אפשרות להשתמש באופן שהוא של ניצול. זה כלי מאוד חזק, ושאלה מי יפקח על השימוש עליו, בו, ומי ידאג שהוא ישתמשו בו בצורה מוסרית והגונה. נכון, אני מסכימה מאוד שהדרכון הירוק הוא באמת סוג של, אולי זה וריאציה של הינד, של נאג' שמאיה הזכירה קודם, שבעצם ניסיון להביל אותנו להתנהגות מסוימת. אפשר לעשות בו כל מיני שימוש, אפשר לעשות בו שימוש של כפייה, ואפשר לעשות בו שימוש של נאג', ויש שימושים יותר לגיטימיים ופחות לגיטימיים, ולא רק המדינה יכולה לעשות בו שימוש, אלא גם מעסיקים, ויש כבר דוגמאות למעסיקים שעושים בו שימוש, שהוא לפי דעתי מאוד בעייתי. מה היה המילים האחרונות? מה היה פלד רז? אז אני רוצה להודות לכולם. אני מושקת, סליחה, התנצלתי. הנקודה הראשונה זה באמת לעניין הדרכון הירוק או מה שלא נקרא לו, ודווקא מתחברת למה שאמר ארנון במשפט האחרון, אני נתקלתי ביומיים האחרונים מאז שהתחיל החיסון של הנגלה השנייה, שאו כואבת לי הכתף בגללו, נתקלתי בכמה וכמה בתי חולים שהוציאו כרטיס ירוק, אוקיי, דרכון ירוק, למי שהתחסן אצלהם. אני, בגלל שאני מרושטת עם קולגות בבתי החולים, הרמתי טלפון לכמה מחברותיי בייעוצים המשפטיים, ושאלתי אותם, תגידו, מה ההשלכות של זה? כאילו, אוקיי, הוצאתם כרטיס, ועכשיו, ואז הם אמרו לי, זה סתם, זה בשביל הכיף, שיהיה להם נחמד. אוקיי? עכשיו, זה חוסר חשיבה קדימה, כי א', ברור לחלוטין שיש פה אלמנט של לחץ חברתי, אוקיי? וצריך להתדיין על השאלה האם הוא לגיטימי או לא. עכשיו, יכול להיות שהוא לגיטימי, אבל תחשבו עליו מראש, לא לבצע ואחר כך לחשוב על ההשלכות. ובית זה יכול להשפיע על הורדת מסכות בפורומים. בקיצור, מה שאני מנסה להגיד זה, שאין מספיק חשיבה מתודית מראש לפני שעושים דברים מסוימים, אוקיי? אז זה הדבר הראשון שרציתי להגיד. והדבר השני זה לעניין באמת הנושא של תיווך מידע, ואני באמת, אני מאוד מעריכה את העבודה שמשרד הבריאות עושה, ואני חושבת שהם צודקים שהם שמים דגש על תיווך המידע קודם כל לאנשי בריאות, כי הם הגורמים שהציבור סומך עליהם אחר כך. הבעיה היא שאנחנו בסופו של דבר, כשאנחנו מסתכלים על הפריסה של התחלואה, היא מאוד דומה לפריסה של החיסון, אוקיי? ובשני המקרים, האוכלוסיות בלבלים הסוציו-אקונומיים הנמוכים, הם החולים יותר והם המתחסנים פחות. והם לא, הנגישות אליהם היא הרבה פחות טובה, והם לא אלה שהולכים להתייעץ עם הרופא, ואנחנו צריכים לחשוב טוב טוב איך מנגישים לאוכלוסיות האלה ספציפית את המידע בצורה יותר אפקטיבית. כי כרגע אנחנו לא עושים עבודה מספיק טובה. אוקיי.
תגיד רק, פשוט הספקתי בינתיים לברר, וחשוב לי, כתבתי את זה בצ'אט, אבל חשוב לי גם לומר שלגבי הסברה מונגשת היה פישוט לשוני של המידע, ובנוסף לזה נעשתה עבודה של הסברה למוגבלות שמיעה, ויתנו דגש לאוכלוסיות נוספות בהמשך. אז רציתי רק לעדכן. מעולה, תודה רבה. אני בטוחה שגם נציבות שוויון זכויות לאנשים מוגבלויות עושה פה עבודה חזקה. אז אני רוצה להודות לכולם, לכל הדוברים, לדוברות שלנו, וגם למשתתפים הפעילים בצ'אט, גם השאלות שלכם מהבית, גם התשובות של המשתתפי הפאנל. אני חושבת שזה היה באמת פאנל בזמן מאוד נכון, למרות לפני שבוע אולי היה יותר סוער, ההתפתחויות הן כל כך מהירות ודינמיות. אני רוצה מאוד להודות לכולם, אני למדתי הרבה, אני חושבת שכולם פה למדו הרבה מהדיון הזה, להודות לחברת יאנסן, ג'ונסון אנד ג'ונסון על שיתוף הפעולה שאפשר את הסדרה הזאת וימשיך גם אחריה, ואני רוצה להזמין אתכם למפגש הבא שלנו בעוד כחודש, על מערכת הבריאות ביום שאחרי, לקראת חוסן בריאותי, חברתי וכלכלי, ובמפגש הזה באמת נעלה הרבה מהשאלות לגבי המדינה, תפקיד המדינה. אני חושבת שכל המגפה, גם מהיותה אירוע קולקטיבי ובסדר גודל כזה, העלתה הרבה שאלות על התפקיד של המדינה, לא רק ברמות האמון, אלא ברמות המעורבות והתפעול, וכשאנחנו מדברים על הגעה לאוכלוסיות חלשות יותר, אז כמובן שמי שצריך לעשות את האאוטריץ' ולהגיע, זאת המדינה, ואני חושבת שאנחנו, תהיה לנו הזדמנות לחשוב על הדברים האלה, גם על מערכת הבריאות וגם על תפקיד המדינה, ביתר פירוט בעוד כחודש. אז שוב תודה רבה לכולם, ואני מזמינה אתכם להצטרף אלינו גם בפעם הבאה. תודה רבה. אסנת, אסנת שלום. היי תמר, תהיה לראות אותך. שלום. שלום, שלום. כן, וואי, זה בהירות. כן, שלום. גם כיף לראותך, לפחות פה. גם אותך. אני מניחה שאת בתעסוקה מלאה בימי זום אלה. כן, כן, המון. אז באלו דיונים עוד היית? גם סטודנטים וגם...